כאילו, מה ההגדרה לשפלות? מודעות עצמית מפוקחת. להכיר את עצמי באמת. רוב האנשים חושבים שלהכיר את עצמי באמת, זה לדעת שבטח אני יותר מוצלח ממה שאני נראה, שהפנימיות שלי יותר מוצלחת מהחיצוניות שלי. ויש בזה דבר נכון, אם אנחנו רוצים ליישב את זה, זה עוד התבוננות, איך זה מסתדר. הרבה פעמים כתוב ככה, שבפנימיות כל אחד הוא טוב, וזה נכון, אבל יש רובד מסוים בנפש, נקרא לזה הרובד היומיומי, השגרתי, שהפנימיות שלי פחות מוצלחת מהחיצוניות שלי. או במילים של חסידות, המהות שלי פחות טובה מהמציאות שלי. בעצם מי שלומד תניא, זה כתוב בתניא מאוד מאוד חזק. מרבינו זה אחד ששולט בלבושי הנפש שלו, במעשה ואפילו בדיבור ואפילו במחשבה, אבל זה לא אומר שהנפש שלו מתוקנת. כן. וממילא בעצם זה לבוא ולהגיד, הפנימיות שלך, המהות שלך, לא הפנימיות הפנימית, העמוקה, הגבוהה, כן, אלא נקודה. הפנימיות השגרתית שלך. כן. המחשבות שעולות לך במשך היום, פחות מוצלחות מאיך שאתה מתנהל. כן. להכיר בזה זה שפלות. יש לזה המון השלכות. זה עושה אותי בן אדם הרבה יותר שמח. למה? כי לא מגיע לי כלום. וזה אוקיי, שאני אז מצליח זה לחיות ענווה. בחיצוניות יותר טוב מהפנימיות שלי, אז אני שמח בכל דבר שמוצלח. אני לא חי, רוב האנשים עסוקים, רוב החיים, בלתחזק את המתח בין העולם הפנימי שלהם לתדמית שהם בנו לעצמם. לתחזק מסכה. וזה המון מתח. תסביר. אני בניתי לעצמי מסכה שאני חכם, שאני נחמד, שאני אוהב אדם, שאני מבין, שאני בן אדם רגוע. אבל בפנים אני לא בדיוק כזה. ואני צריך לתחזק אני משקיע המון אנרגיה בלתחזק את התדמית. במקום להגיד שאני לא כזה וזה מה יש. זה משחרר המון מתח, זה לא משחרר את המתח של העבודה. אני לא כזה, אבל זה שאני לא כזה, אני בן אדם נוטה לכעס. אני צריך להתגבר על הכעס שלי. אני לא משחרר את הכעס שלי. אבל אני לא צריך להשקיע אנרגיה בלספר לכולם, ובעיקר לעצמי, שאני בן אדם שלא כועס ולא מתרגש משום דבר. אני מבזבז את זה המון אנרגיה. זה לא נכון. כל פעם שאני נתקל במציאות, אני חוטף בומבה. יפה. אז זה משחרר מתח. זה מאפשר שמחה, זה מאפשר רוגע. וזה מאפשר למקד את האנרגיות שלנו לעבוד נכון ועל הדברים הנכונים. ברוך הבא. ברוכים הנמצאים. איזה כיף. תשמע, טוב, אנחנו בגדול לא, כאילו, אנחנו בקישורי דרך הרב מנדי. לא, בכלל לא מכירים, כאילו, אין פה שום היכרות, אבל שמעתי המון דברים טובים. אמרתי למנדי איך שהוא סיפר את ההילולים עליך, אמרתי, אני רוצה אותו בפודקאסט, אמר לי, נדאג לך, פתח קבוצה, והנה. ברוך השם. ברוך השם, שתדע לך, הדברים האלה שקוראים לי עם האורחים פה בפודקאסט, יש כאלה, אתה יודע, שאני יודע שיש להם איזה סיפור מטורף, ואני רוצה, ותמיד יש מניעות, ועד שזה זז, ועד שזה מגיע, אם בכלל וזה. ויש דווקא כאלה שכאילו, אתה יודע, הוא פתאום מסדר הכל כזה, טק, ודווקא זה, השיחות איכשהו הכי טובות, הכי מעצימות, הכי עמוקות, הכי... אמן, בעזרת השם. מופצות החוצה, הכי מתקבלות, כן, אז כן, מי ייתן? אז תספר קצת מה... קודם כל, איך היה היום? ברוך השם, היה בסדר. מה שאמרתי לך לפני זה, קמתי מוקדם מדי. כן. לא השעות שלי. בעצם, אתם גרים בארץ? איפה אתם גרים? אני גר בירושלים, רוב הזמן, בשבתות הרבה פעמים בכפר חב"ד, בתור תלמיד של הרב גינצבורג, כשהוא מדבר בשבתות אני משתדל להיות שם. שאר הזמן בירושלים, איפה שאני גדלתי, איפה שאשתי גדלה, ברוך השם. ועכשיו באתם לסיבוב בעצם לארצות הברית, אמרת ניו יורק ויוסטון. ניו יורק, מיאמי, יוסטון וכאן LA, כאן פעם ראשונה, שאר המקומות כבר פעם שנייה, שלישית, רביעית, כל אחד לפי עניינו. כן, הרב גינצבורג שלח אותנו, תעשו דברים טובים. וברוך השם, פוגשים יהודים, מפגשים, יש שיעורים.
אז בעצם מטרת הביקור זה הרצאות שסוגרים אנשים מראש, או איך זה עובד בעצם? בגדול כן, מנסים לסגור מראש, מה שהספקנו מראש, מה שתוך כדי תנועה. יש סיפור, שאני ככה בנסיעה הזאת הייתי בהשראה שלו. היה צדיק גדול בשם רבי משה לייב מססוב, מגדולי החסידות בדור השלישי הרביעי של החסידות. הוא היה צדיק מאוד מופלא, מאוד עצמי כזה. אחד שלו סופר, הולך בדרך שלו, כל סיפורים מאוד מאוד ייחודיים, שגם בין הצדיקים הוא היה מאוד יוצא דופן. ויש סיפור שפעם הגיע לבקר אותו חבר רבי ישראל מפילוב, שהוא בן של רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. וגם מהסיפור הזה, וגם מעוד סיפורים, הוא היה יחסית לרב משה לייב מססוב, היה יותר קונבנציונלי נקרא לזה, יותר מיושב, והוא הגיע בדיוק כשרב משה לייב מססוב יצא לסיור, רב משה לייב היה רב של ססוב, אבל הוא, כמו בהרבה מקומות, אז היו הרבה כפרים קטנים מסביב לססוב, שהוא גם היה אחראי שלהם, והוא אמר לו שאני נוסע עכשיו לבקר בכפרים. איפה זה ססוב? היום זה באוקראינה. אוקיי, אז אני מדבר, אוקיי. אני בן אדם חוש התמצאות מספיק גרוע, שאני לא יכול, במקומות הרבה פחות מוזרים מססוב, אני לא יודע להסביר, אבל אם כבר, אז אני אספר שהיה לי עם קבוצת חברים, היינו מופת עם ססוב. מופת? כן. וואלה. הגענו, היה קבוצת חברים שפעם בשנה, אם לא יותר, אז נוסעים לקברי צדיקים. והרבה פעמים זה סביב היורצייט שלו, ההילולה שלו זה ד' שבט, כמו בבא סאלי, והרבה פעמים אנחנו באזור הזה באוקראינה, ואחת הפעמים הראשונות אמרתי, חייבים להגיע לציון שלו, זה היה בדיוק ד' שבט, ניסה ונהיה שם בהילולה. זה מקום שאף אחד לא מגיע אליו. מאז עברו כמה שנים, שנה שעברה, כשהיינו שם, אז היה שם כבר הכנסת אורח, חילקו שם בכניסה לחיים ומזונות וככה, אבל זה התפתח מאוד ב-10 או 12 שנים מאז שהיינו שם פעם ראשונה. והגענו שם, התפללנו, והיה הרגשה מאוד מאוד מיוחדת, וגם היה, פשוט היינו שם לבד. לא רק לבד, אתה רואה, גם לא היה שם אף אחד בשבוע הקודם לפחות, אם לא יותר. אין סימני חיים, וזה היה ההילולה שלו, צדיקים אוהבים שאם אתה בא אליהם, בהילולה שלהם, ואתה היחיד שאתה מגיע, אתה מקבל כל מיני מתנות, באת למסיבה שלהם. וואלה, של הרב משה הזה, שהתחלת לסיפור. כן, של רבי משה לייב מססוב, וכל מה שאני מספר, רק שאלת איפה זה, עברו, אני לא זוכר, שנה, שנתיים, 3, שוב, זה מקום שהוא no way כזה, ונסענו ממקום אחד למקום אחר, ושינינו את המסלול ברגע האחרון, במקום טיסה, עברנו ברגל איזה גבול, סיפור מוזר, ופתאום נתנו את עצמנו שם, בלי תוכנית. פתאום אנחנו קולטים שהאוטובוס, שאנחנו שם. אז הרגשנו שהוא הזמין אותנו, שהוא גמל לנו, הזמין אותנו מחדש, לגמרי לא. וואו. כאילו אחרי איזה שנתיים מה שהרגשנו שהוא אמר, טוב, אנחנו חברים, אז הייתם באזור, משכתי אתכם אליי. וואו. אבל זה... אתה יודע, יש שאלה שעולה לי כאילו, להרבה אנשים, גם כמוני, מה העניין עם הילולה? זאת אומרת, מה קורה ביורצייט? למי שלא יודע אם יורצייט זה הזמן שהוא נפטר, נכון? תאריך. מה הדיבור סביב זה? למה יש משהו, איזה תדר מיוחד בהילולה? יש איזושהי אנרגיה מיוחדת בהילולה בעצם, כן, האנרגיה הזאת קשורה, זה יום הפטירה של הצדיק. ביום הפטירה של הצדיק, אז כל מה שהוא עושה כל החיים, מתנקז עולה למעלה. הנשמה שלו עולה למעלה, ובעצם זה, כל מה שהוא אסף כל החיים עולה יחד איתו. וזה יש גילוי מאוד מאוד גדול שלו. גם גילוי לנשמה שלו, בעצם יורד חלק עליון של הנשמה, לפגוש את החלק התחתון, והם עולים ביחד למעלה, ומלא יש הרבה עוצמה רוחנית. יש חלק נשמתי שעדיין הוא נשאר פה, וביורצייט, החלק הנשמתי העליון פוגש את התחתון. אני קודם מדבר על היום הפטירה המקורי בעצמו. כן. אז כל החיים של הצדיק עולים למעלה. ואפשר לקבל אז לקבל ממנו הרבה מאוד. הסיפור שזה הכי בולט זה בתנ"ך, שהנביא אלישע אומר לאליהו הנביא, מורו ורבו, שהוא רוצה פי 2 ברוחך. הוא אומר לו, אם תראה אותי לוקח מעמך. אם אתה תראה אותי מסתלק, תוכל לקבל פי 2. למה? כי אז מגיע החלק העליון של הנשמה, ופתאום יש כאן פי 2.
והכל נפגש, והכל מאיר, והכל מתגלה. וכמו כל דבר שקורה בעולם, זה קורה כמו חגים, כל דבר קורה בצורה מחזורית. נכון. אז אם זה קרה פעם אחת בתאריך הזה, זה כל פעם קורה מחדש, ואפילו ביתר סט, כי הנשמה עולה עוד יותר למעלה, אז קורה אותו דבר יותר משמעותי, יותר חזק. ולכן זה זמן מסוגל לקבל מהנשמה של הצדיק, להתחבר לצדיק, לקבל ממנו. מעניין. אני שמתי לב, כמו שיש לנו מועדים, יש לנו את החגים, זאת אומרת שבאמת, כמו שאתה אומר, יש איזו סירקולציה כזאת, אני אפילו לא רואה את זה כמו גלגל, היום אני רואה את זה כמו איזו ספירלה, כי אנחנו באמת... כי זה כל פעם הולך ומתעלה. מתעלה, וגם אנחנו במקום, בתודעה יותר גבוה, אז זה פוגש אותך, פתאום פסח הזה, לא כמו פסח שעבר, לא כמו פסח לפני 5 שנים, כל דבר, כן? זאת אומרת, היה זה לימוד שאומר סתם דוגמה, פורים, או אדר, נכון? בגמרא רשום, אם יש לך איזשהו משפט עם גוי, אז תדחה אותו דווקא לתאריך הזה, כי יש מסוגלות, יש מזל לישראל. אבל הרבה פעמים נגיד, סתם דוגמה, ששוע בן נון, שמש בגבעון דום, וירח בין... זאת אומרת, היה שם נס, היה שם איזו מסוגלות, אבל זה לא הוטבע בטבע, לתאריך שהוא מסוגל כמו פסח, כמו פורים, כמו סוכות. לא באותה צורה מובהקת, אבל אנחנו יודעים מתי השמש עצרה. אז אתה אומר שגם זה מסוגל, אבל אולי בפחות אנרגיה. אתה יודע באיזה יום השמש עצרה? לא. ג' תמוז. בג' תמוז, וואלה. כן. אז אתה אומר, יש שם משהו מסוגל בתאריך הזה גם? כן. אבל למה הוא לא נכתב כמועד? כי ההטבעה היא יותר חלשה? אתה יכול להגיד שהיא יותר חלשה, אתה יכול להגיד שהיא לא מדאורייתא, היא לא מהתורה. אבל זה כן, יש שם חלון של הזדמנות, זה יותר תלוי, נקרא לזה בהתערות הדלתתא, מה שנקרא. אם אתה מודע לזה וזוכר את זה, ואתה יכול לעשות מזה את הזמן, אבל אתה לא מחויב, נקרא לזה, זה יותר... הבנתי. עניין אישי. ההתעוררות שלך בתחתונה. כן. אז נחזור לסיפור. כן. יצאנו למעגל כזה. כן, כן. אז רב משה לייב אמר לרבי ישראל מפילוב, שאני יוצא לדרך, ואתה מוזמן להצטרף אליי. היית פעם באוקראינה? לא. אז עד היום הם נוסעים שם על מין, אין לי מזה אחרת חוץ מדיקטל גלגלים. העגלות, יש עגלות מפותחות שכבר לא נוסעים בהן, אם אתה מפותח אתה נוסע באוטו, אבל במקומות הכי פשוטים שם אתה רואה את העיקרים נוסעים על, שוב, זה פשוט מין דיקט כזה על גלגלים. עם מנוע? עם סוס. עם סוס, וואלה. היום ב-2026 נוסעים על זה? כן, אבל בכל אופן הסיפור שלנו קצת קודם, אז זה היה, אבל הסוג היה מאוד פשוט, לא היה, פשוט, הוא אומר לו, אתה רוצה, תעלה איתי כאן על הכרכר, על העגלה הזאת, ונוסעים את העין. טוב, הוא מצטרף, הוא הגיע לבקר אותו, אין לו לאיפה ללכת, והם נוסעים, ותוך כדי שהם נוסעים, מתקדרים השמיים, ומתחיל לרדת גשם, ועוד פעם, זה חשוף לגמרי. ורב ישראל לייב ככה, רב ישראל מפילוב מאוד מסכן כזה, יורד עליו גשם, לא נעים לו, והוא שומע את רב משה לייב, והגשם הולך ומחמיר, זה לא איזה טפטוף, גשם, והוא שומע את רב משה לייב, אומר, ריבונו של עולם, אל תקלקל לי את השמחה. והוא מאוד, איזה שמחה, מה, אני חושב כאן בגשם בחוץ, מה, שום, ריבונו של עולם, אל תקלקל לי את השמחה, הם מגיעים לתוך איזה אחד הכפרים שם, וכבר יורד פשוט גשם מטורף, זכותים לגמרי, והם פוגשים בחוץ אחד מהיהודים, מה זה אחד היהודים? זה סוג של מקום, את היהודי שגר באותו כפר, גר לבד, שם בין גויים, ורב משה לייב כל הזמן, ריבונו של עולם, אל תקלקל לי את השמחה, והיהודי אומר, מה הרב עושה כאן? שהרב יבוא, כבר לילה, שהרב ישן אצלי בגשם הזה, טוב, אז הם יורדים לישון אצלו, ואז רק בשביל לצייר את זה ציורי, אבל זה ככה כתוב בסיפור, הוא מאוד מכבד את הרב, אז הוא פורס להם קש נקי על הרצפה, אין לו עוד מיטה בבית, ובשביל שלא הם קר, זה אמצע החורף באוקראינה, עם הגשם, הוא לא יודע אמצע החורף, אבל קר, אז הוא משכיב אותם על הקש בסלון, בחדר, חוץ מהחדר שלה, יש עוד חדר, משכיב אותם בחדר, שוב, זה לא נראה כמו סלון שלנו, אבל כן, ושם ביניהם את העגל, יש לו עגל קטן, שהתחממו, שלא להם קר. וככה הם ישנים, רב משה לייב ישן מצוין, הוא רגיל לכל מיני, הוא רפתקן כזה, רב ישראל מפילוב לא מוצא את עצמו כל הלילה. שרב ישראל מפילוב זה הבן של רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, סנגורם של ישראל. כן. וואו, אוקיי. ובבוקר רב משה לייב מתעורר, והוא צועק לבעלת בית, הוא מכיר אותם, תחת חזותו, הוא צועק, רסי, תביא לנו משהו לאכול. אז היא אומרת לו, הרב, קודם מתפללים שחרית. אז הוא אומר לרב ישראל, בואו נתפלל שחרית, מהר, נקבל ארוחת בוקר. הם גומרים להתפלל, והוא אומר לה, רסי,
התפללנו, תביא לנו משהו לאכול, והיא מביאה להם דייסת דוחן. שרבי ישראל פילוב לא מכיר בזה שזה אוכל בכלל. זה לא אוכל שהוא רגיל לאכול, זה לא ברור דוחן אם זה מיועד לבני אדם, או לדברים אחרים. או לטוקים. ורב משה לב מתחיל לאכול, ואומר, דוחן כזה טעים, אף פעם לא טעמתי. רבי ישראל, תאכל, זה משהו מצוין. רסי, מאיפה הדוחן הטוב הזה? אז היא אומרת לו שיש להם שכנים, לא יהודים, שהבעל הבית שם הוא מילנר, טוחן קמח, ובאתם, ולא היה לי בדיוק משהו בבית, ניגשתי לשכנה ושאלתי אם יש לה משהו להביא לי, להכין דייסה, והיא הביאה לי דוחן. אמר לה, רסי, זה פשוט, כזה דוחן לא טעמתי בחיים. יש שם עוד מהדוחן הזה? אז היא אומרת לו, לא, אני ראיתי שזה היה הסוף הזה. אז הוא אומר לה, והבעלת בית, איך היא? אישה טובה? כן, אנחנו חברות טובות, ואישה טובה. ובעלה, איך הוא? זאת אומרת, לבעלה הוא רוצח, הוא איש רשע. הוא כל פעם מכה אותה, הוא כלב רע, זה ככה הלשון, הוא כלב רע. הוא מכה אותה, הוא אלים, והוא אלכוהוליסט, הוא שיקור, הוא מגיע הביתה שיקור, הוא מכה אותה, ולכן גם אנחנו כאלה חברות, כי כל פעם שהיא בורחת, היא בורחת אליי, ואנחנו מדברות וככה. אז רב משה לייב חושב קצת, ואומר לה, תשמעי רסי. הוא שואל אותה, אז אם בעלה כזה רשע, הוא יבוא הביתה ויגלה שאת סוף הדוחן שהיה בבית, היא נתנה לך, מה הוא יעשה? יהרוג אותה. יפרק לה את הצורה. אז רב משה לייב חושב קצת, ואומר, תשמעי רסי, הוא יבוא הביתה, הוא יקלוט מה שקרה, הוא יקה אותה, היא תברח אלייך ותגיד לה שאין לה, היא לא יכולה יותר, ושהיא רוצה להתגייר. יהודים לא מכים את האנשים שלהם, ואז תשלחי אותה אליי. וזה מה שהיה, ואותה אישה התגיירה, ויצאו ממנה, הסוף של הסיפור, שיצאו ממנה גדולי הדור. וואו. גדולי העולם. עכשיו, זה סיפור כמו, כן, סיפור מאוד ציורי, מאוד, אפילו שגיד חריג קצת. וכשאני קורא את הסיפור הזה וחושב עליו, אז מרגיש לי אנחנו לא, אתה יודע, זה הכל מה אנחנו מבינים בצדיקים. אבל בהרגשה ככה, שרב משה לייב יוצא באותו בוקר לטייל, הוא יוצא עם איזה חוש ריח כזה, היום יקרה משהו מעניין. יש לי איזה משהו לפגוש, איזה ניצוץ לברר, הולך לקרות משהו. וכשהוא מגיע לשם, בסדר, איפה שיש גשם, אז הוא עוצר שם, מזמינים אותו, הוא ככה זורם עם הנסיבות. והוא נמצא שם בבית, והוא מתעורר בבוקר, והוא מתעורר שם אחרי הלילה, והוא אומר, טוב, הגעתי לכאן עם מטרה, משהו יקרה, מה יקרה? הוא מריח איכשהו שזה קשור שוב חוש ריח רוחני כזה, שזה קשור לאיזה, הוא מבקש ארוחת בוקר, נתחיל ללקט משהו, לברר משהו, לאסוף משהו, והוא מקבל שם, הוא מרגיש את הניצוץ, הוא מרגיש שזה קצה חוט, אז הוא מתחיל לברר, אולי יש עוד דוחן שאני צריך לאכול כאן, כי יש בו איזה ניצוץ קדוש. לא, נגמר הדוחן. אז זה לא הדוחן. שוב, הוא מרגיש שמשהו אכל זה רק הקצה חוט, הוא צריך למשוך בו. אז אולי זאת בעלת הבית, אולי זאת מאיפה זה הגיע. אישה טובה, זה היא, זה בעלה, לא בעלה, הוא איש רשע. אז הוא לאט לאט ככה ממקד את העניין, עד שהוא מבין שבסוף הדוחן הזה מיועד בשביל שהוא ימשוך את הנשמה שלה להתקרב לעם ישראל. ואז הוא אומר, טוב, וזה מה שקורה. וואו. עכשיו, בתוך כל הדבר הזה, אפשר להגיד, הלקח הכי חשוב זה התפילה שלו. ריבונו של עולם, אל תקלקל לי את השמחה. בשביל להיות, לזהות את ההשגחה ולהתנהל עם הנסיבות ולהצליח לזהות בדיוק מה צריך לעשות, צריך להיות בפתיחות נפשית, צריך להיות שמח. אם מתקלקל לי השמחה, אני פתאום נכנס לאיזה קיבוץ כזה, לאיזו סגירה כזאת, לאיזו אטימות כזאת, אני אאבד את הכל, כל הטיול הזה יפספס את המטרה שלו. אז כל זה אני אומר שאנחנו נסענו לכאן, לא יודע בדיוק בשביל מה, אנחנו רק רוצים להיות שמחים כל הזמן, ולקלוט על הדרך מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו כאן. וואו, איזה סיפור יפה. זה, שאתה קורא סיפור כזה, זה הפרשנות שלך, או שזה נותנים איזה ביאור לדבר הזה? זה הפרשנות שלי. נראית לי במקרה הזה פרשנות סבירה. יפהפייה. יפהפייה. כי בהתחלה אתה שומע סיפור, ותביא לנו לאכול, רגע, תפילה, רגע, כאילו, נראה כזה מוזר. אני מסכים שזה סיפור, דווקא, אני גם יש לי חולשה קצת לסיפורים מוזרים. תופסים אותי, שוב, בסוף, זה המעניין, מה קורה שם, מה החריג שם, מה... כן. אבל אתה מסתכל על זה באור של לא יכול להיות. הוא צדיק, חייב להיות פה איזה משהו. זה לא שהוא היה רעב עכשיו, משהו... כן, גם שוב, מי שמכיר את הדמות שלו, הוא באמת היה איש פלא. כן. וואו. אז אתה אומר, זה האווירה, כאילו... עם זה השתדלתי לצאת לטיול. לצאת למסע. עם מי הגעת לכאן? חבר טוב, תלמיד נוסף של הרב גינסבורג, הרב אפרים ארנברג.
הוא ראש ישיבה בירושלים, מלמד במכללת תורת הנפש, כתב כמה ספרים. וואו, מה זה מכללת תורת הנפש? לפני, אני לא זוכר, אולי כבר 18 שנה, לא זוכר להגיד כמה זמן, הקמנו קבוצה של חברים, תלמידים של הרב גינזבורג, מכללה שלומדים בה, אפשר להגיד, טיפול, תורת הנפש, לפי קבלה וחסידות, דברים שהרב גינזבורג בעצם מלמד עשרות שנים, בכל מיני פורומים, בכל מיני הקשרים, יצאו חלק מספרים, ואמרנו שכדאי לייסד איזה מסלול, שעוסק בדבר הזה, גם קצת להוריד את זה לפסים, נקרא לזה מעשיים, וגם, אני אגיד זה קצת מצחיק, אבל שגם מוכן לחזור על אותו דבר פעמיים. שגם מה? מוכן לחזור על אותו דבר פעמיים. הרב גינזבורג לא אומר משהו אחד פעמיים. כל פעם זה חידוש מוחלט. אבל אם אתה רוצה לבנות איזה מסלול, משהו רוטיני, משהו שאנשים מגיעים לשנה א', שנה ב', שנה ג', ועוד פעם מישהו יגיע לשנה א' וילמד את אותו דבר עוד פעם, אז צריך מישהו שמוכן לחזור על אותו דבר פעמיים. כן. אז הוא מחדש, ואנחנו מנסים להנגיש ולהשמיש את זה. וואו, אז זה בעצם לאנשים שרוצים להיות מטפלים ולטפל עם זה באנשים אחרים? זאת אומרת, לרכוש איזשהו כישורים מסוימים כדי... התשובה היא כן. כן. אבל, מה אבל? אבל מאז שפתחנו את בית הספר, אז הרב גינזבורג הזכיר לנו את מאמר חז"ל, ש1,000 נכנסים למקרא, 100 יוצאים למשנה, 10 לגמרא ו1 להוראה. מאמר חז"ל שאומר, כל הילדים מתחילים ללמוד חומש, ככה צריך, 100 מתוכם, היום ברוך השם אני חושב שזה יותר, אבל מגיעים ללמוד משנה, 10 לומדים גמרא, ו1 נהיה בסוף רב פוסק. כלומר, להכיר את הנפש שלנו, ואיך היא עובדת, ואיך צריך לעבוד אותה נכון, לפי מי שבאמת יודע איך זה עובד, לפי התבנית המקורית שלה, שכתובה בקבלה וחסידות, כל אחד צריך ללמוד. גם מי שלא רוצה להיות מטפל. כן. מתוכם חלק יצאו מטפלים, וחלק יצאו מיני מטפלים, כל אחד מאיתנו בסוף, בסביבה הקרובה, הורים, מורים, השפיע על הסביבה מדברים חברים, בסוף זה חוץ מהעבודה של כל אחד עם עצמו, זה שימושי לכל אחד, לרכוש את הכלים האלה, להבין את עצמנו. אז ממילא, הקצה זה להיות באמת מטפלים, אבל יועצים, יותר אוהבים את המילה יועצים מאשר מטפלים, אבל בסוף המטרה היא, בסוף זה שייך לכל אחד. ואיך שהרב גינזבורג, שוב, כל פעם אמר לנו, ואנחנו מאוד מאוד רואים את זה בעיניים, הרבה פעמים בן אדם שצריך באמת לטפל בעצמו, לפעמים יותר טוב לו אפילו מללכת לקבל איזה ייעוץ אישי וטיפול אישי, להיכנס למסלול, ללמוד, להכיר, להבין, לפעמים זה פועל פעולות מדהימות, רק פשוט שבן אדם יושב ולומד ועובד עם עצמו. שהוא בעצם עושה את העבודה. שהוא עושה את העבודה. הוא עושה את היגיעה. כן. אז איך היית מגדיר את הדבר? זאת אומרת, אם עכשיו מדברים, מה לומדים שם בעצם? שגיד, לומדים תיאוריה, שזה המבנה של הנפש. צלם אלוקים עשה את האדם, מבנה של הנפש, לפי הספירות. אנשים גם שהם לא דתיים יכולים להגיע לשם? כן. כן. לא תמיד הם שורדים, אוקיי. כלא דתיים. כלומר, לא מעט אנשים שהגיעו במשך השנים המסלול, המפגש הזה עם הנפש גם באמת חולל אצלם שינוי מאוד מאוד עמוק, אבל כן. זאת אומרת, מגיעים לשם אנשים שרוצים, שכמו שאתה אומר, אני חושב, אני מסכים ב1,000,000% שאדם צריך להבין ולהכיר את הכוחות שפועלים בו, ובין אם זה מטפלים ובין אם זה אנשים שרוצים להבין מה קורה בכל הקולות. זה הצד של התיאוריה. כן. ויש את הצד של הפרקטיקה, נקרא לזה, הפרקטיקה החסידית, החסידות הרי באה ובסוף התוותה דרך של עבודה ושל טיפול ושל ייעוץ, בסוף דרך מעל 300 שנה. כשאדמו"ר הזקן כותב את ספר התניא, אז הוא כותב בהתחלה, הוא מסביר מה ההבדל בין הספר הזה לספרים אחרים. אז הוא אומר שיש ספרים שהם בנויים על שכל אנושי, יש ספרים שהם התגלות מלמעלה. ספרי תורה, אבל הספר הזה הוא לא כזה ולא כזה, הוא לא רק כזה ולא רק כזה, הוא ספר שמבוסס על עצות שנותן לאנשים, 20 שנה, אנשים שנכנסים אליי ליחידות, בעצם להתייעצות, לטיפול. זה הספר הראשון שהוא בא ואומר, אני לוקח את מה שקורה אצלי בחדר הטיפולים, בצורה עמוקה מאוד מאוד, אני לא מסביר לך את נכנס למקרה כזה או למקרה אחר, אלא מזקק את הכללים מתוך הדבר הזה, וככה אני כותב את הספר. וזה אדמו"ר הזקן, ואחריו כל מה שנקרא רבותינו נשיאנו בחב"ד, והבעל שם טוב וכל תלמידיו מכל החצרות. יש דרך של עבודה עם אחרים, יש דרך של עבודה עם עצמך. וגם מתוך הדבר הזה מנסים לזקק הרבה.
לדבר על אמונה, לדבר על ביטחון, עוד פעם, איך אתה מפעיל את הכוחות האלה בתוך הנפש, ולדבר הרבה על שפלות, על מה שנקרא, תגיד, החידוש אולי הכי גדול, שהמון מהגישות הטיפוליות היום שמות את הבן אדם במרכז, ובעצם הן מטפחות את האגו שלו. ומי שמבין איך הנפש עובדת, הדבר הזה לא פותר בעיות, הדבר הזה מוסיף. מייצר את הבעיות. המקור של כל הבעיות זה האגו הלא מתוקן שלנו. ולכן עניין מאוד מאוד עיקרי, וגם אפשר להגיד מאוד חדשני במובן הזה שאתה רואה עם כמה תפיסות עולם זה מתמודד, וכמה זה כל פעם מחדש המון אקשן בשביל להכניס את זה לתוך הנפש, זה האמירה הזאת של האגו שלך זה מקור הבעיות. וללמוד איך להתמודד עם זה. איך לחיות עם זה. ביטול, שפלות, מונחי יסוד בחסידות, לבוא ולהכניס אותם לשגרת חיים שלנו. אני חושב שהמילה הזאת, שפלות, הרבה אנשים נרתעים ממנה. כי מצד אחד... כשאני מלמד בתורת הנפש, כן. אז כשאני נותן את המטרות של הקורסים, יש כמה קורסים, הקורס שמדבר על הנושא הזה, נקרא תיקון העני, אז אני אומר שהמטרה הראשונה של הקורס, זה שנתחיל לחבב את המילה שפלות. כי אנשים נרתעים מהמילה הזאת. נכון. איך עושים את זה? קודם כל מבינים טוב מה זה אומר. כאילו, מה ההגדרה לשפלות? מודעות עצמית מפוקחת. להכיר את עצמי באמת. רוב האנשים חושבים שלהכיר את עצמי באמת, זה לדעת שזה בטח אני יותר מוצלח ממה שאני נראה, שהפנימיות שלי יותר מוצלחת מהחיצוניות שלי, ויש בזה דבר נכון, אם אנחנו רוצים ליישב את זה, זה עוד התבוננות, איך זה מסתדר. הרבה פעמים כתוב ככה, שבפנימיות כל אחד הוא טוב, וזה נכון, אבל יש רובד מסוים בנפש, נקרא לזה הרובד היומיומי, השגרתי, שהפנימיות שלי פחות מוצלחת מהחיצוניות שלי. או במילים של חסידות, המהות שלי פחות טובה מהמציאות שלי. בעצם מי שלומד תניא, זה כתוב בתניא מאוד מאוד חזק. מרבינוני זה אחד ששולט בלבושי הנפש שלו, במעשה ואפילו בדיבור ואפילו במחשבה, אבל זה לא אומר שהנפש שלו מתוקנת. כן. וממילא בעצם זה לבוא ולהגיד, הפנימיות שלך, המהות שלך, לא הפנימיות הפנימית, העמוקה, הגבוהה, כן, אלא נקודה. הפנימיות השגרתית שלך. כן. המחשבות שעולות לך במשך היום, פחות מוצלחות מאיך שאתה מתנהל. כן. להכיר בזה זה שפלות. יש לזה המון השלכות. זה עושה אותי בן אדם הרבה יותר שמח. למה? כי לא מגיע לי כלום. וזה שאני מצליח לחיות בחיצוניות יותר טוב מהפנימיות שלי, אז אני שמח בכל דבר שמוצלח. אני לא חי, רוב האנשים עסוקים, רוב החיים, בלתחזק את המתח בין העולם הפנימי שלהם, לתדמית שהם בנו לעצמם. לתחזק מסכה. וזה המון מתח. תסביר. אני בניתי לעצמי מסכה שאני חכם, שאני נחמד, שאני אוהב אדם, שאני מבין, שאני בן אדם רגוע. אבל בפנים אני לא בדיוק כזה. ואני צריך לתחזק אני משקיע המון אנרגיה בלתחזק את התדמית. במקום להגיד שאני לא כזה וזה מה יש. זה משחרר המון מתח. זה לא משחרר את המתח של העבודה. אני לא כזה, אבל זה שאני לא כזה, אני בן אדם נוטה לכעס. אני צריך להתגבר על הכעס שלי. אני לא משחרר את הכעס שלי. אבל אני לא צריך להשקיע אנרגיה בלספר לכולם, ובעיקר לעצמי, שאני בן אדם שלא כועס ולא מתרגש משום דבר. אני מבזבז את זה המון אנרגיה. זה לא נכון. כל פעם שאני נתקל במציאות, אני חוטף בומבה. יפה. אז זה משחרר מתח. זה מאפשר שמחה, זה מאפשר רוגע. וזה מאפשר למקד את האנרגיות שלנו, לעבוד נכון ועל הדברים הנכונים. וואו, יפה. זאת אומרת, אתה אומר להכיר בחסרונות, להתאמת איתם, לחבק אותם. זה לא גורע מהעבודה עצמה. זה לא להשלים איתם. כן, זה לא אומר שזה סבבה, אבל אתה אומר, עצם ההכרה שלי בזה וואלה, אני משחק אותה, אולי לא מתרגש מדברים, ואני כאילו, הדברים עוברים לידי, אבל בפנים זה לא ככה, אז אני נלחם בעצמי, ואני מראה לבחוץ דברים מסוימים, וזה, עצם זה בלהגיד, וואלה, אני כזה, כן, אני כן מתרגש, זה כן מזיז לי, זה כן מזיז אותי,
זה לא אומר שזה סבבה, אני אעבוד על זה, אבל אתה אומר, עצם ההכרה הזאת, נקרא לזה שפלות, זה באיפשהו פוגש גם ענוותנות, זאת אומרת, לא? כן, אבל כשאנחנו רוצים לדייק, אז אנחנו מסבירים, הזכרנו קודם ביטול, שפלות, ענווה, הכנעה, יש כל מיני מילים בלשון הקודש, וכשאנחנו לומדים חסידות, אנחנו משתדלים לדייק, אז כל מילה היא משמעות קצת אחרת. בגדול זה ודאי פוגש את זה, להסביר כל מילה, כל אחת יש לה איכות אחרת, עבודה אחרת. לא סתם אנחנו חושבים שכן במילה שפלות, כמו שאמרת, שפלות קצת מרתיעה. שפלות זה הכי מרתיע, הכנעה זה מעצבן, ענווה כבר נשמע טוב, ביטול תלוי איפה גדלת, אם אתה מבין בכלל מה זה אומר. נכון, ממש. אז כאן אנחנו דווקא נהנים מלהגיד שפלות. אל תספר סיפורים. ענווה, בסוף בן אדם מרגיש, כשאני אומר ענווה, קצת נשמע לי שאני יותר מוצלח. נכון. אבל אני ענב. שפלות זה לא. נכון. אני למטה. נכון. אני למטה, ועכשיו, כמו שאומרת, זה עושה, זה מרגיע, וזה גם נותן המון שמחה, ובסוף זה גם משחרר אותי לעשות דברים גדולים. כי אני מבין שאני לא עושה אותם לבד, כי אני מבין שהשם עוזר לי, כי אני מבין שאין לי מה להפסיד. אני אנסה. מקסימום אני אצליח. אם אני לא אצליח, אז אני באותה נקודה שממנה התחלתי. זה בסדר. המון פעמים, הפחד מכישלון עוצר אותנו. כי הפחד מכישלון זה הפחד מלבנות את התדמית המצליחן שלי. אין לי תדמית מצליחן. אני בטלן ונבח, ודברים לא מצליחים לי. אבל זה לא אומר שאני לא רוצה דברים טובים. אני רוצה ואני מנסה, ולפעמים אני מצליח, ולפעמים לא. אם אני לא מצליח, אני לא מופתע. אם אני מצליח, אני שמח מאוד מאוד. וואו. אז אתה אומר, כאילו, אם אני מפשט את זה, לאדם יש איזו תדמית של מצליחן, ובוא נקרא לזה אפילו בדברים הקטנים שהוא עשה בחיים, ולא העז, הוא נראה מצליח גם מבחוץ, והוא מרגיש שהוא מצליח גם מבפנים, אבל עדיין יש איזו תדמית כזאת, אז הוא לא, אין לו את האומץ לפרוץ עוד יותר, כי אולי המהלך הבא שאני אעשה, שהוא מאוד גדול, לעומת כל המהלכים שעשיתי עד עכשיו ושיחקתי בקטן, המהלך הגדול הבא יכול לעשות שאני אהיה כישלון, אז אני לא אסכם את התדמית שיש לי עם עצמי. אז ברגע שאני מכיר בתדמית שיש לי עם עצמי, שאני לא מצליחן, אני בטלן ונבח לכל מה שאמרת, אז יש לי יותר אומץ, להגיד, טוב, אני לא הורס שום קריקטורה שציירתי לעולם או לעצמי, אין לי מה להפסיד, אז אני כאילו, אני הולך על זה, וזה דווקא יוצר גלגל, obviously, כאילו, של חוסר, של אומץ. של אומץ, וכשזה מצליח אני מאוד שמח, עוד פעם, ואם זה נכשל, אז ננסה עוד פעם. כן. מה הסיפור? למה אנשים מפחדים להיכשל? למה יש לנו את הפחד הזה? אני חושב שזה בעיקר הפחד בושה, זה בושה. כן, לצאת, אנחנו ישראלים, לצאת פרייר, לצאת טמבל, לצאת מפסידן. איך אפשר להוציא לבן אדם את המילה מהלקסיקון פרייר? כי שלומדים חסידות, לפחות אני, ואתה לומד את התורה שלנו בגדול, פרייר, המילה שם, פרייר, אין את המילה הזאת, אבל האווירה הזאת של פרייר, דווקא בתורה היא משהו חיובי. כאילו, אם מישהו אומר לך משהו, לא לענות, כאילו, אתה מאוד כזה, כמו שאמרת, כאילו, אין בעיה, אתה רואה שזה השם, זה השם, אין בעיה, כאילו, יש איזה משפט בגמרא, תחדד אותי שם, שהוא אומר, על מריבה, על זה שהאדם יעצור. דולה ארץ על בלימה. דולה ארץ על בלימה. שבולם עצמו בשעת מריבה. כן, בדיוק. זאת אומרת, שבעולם שלנו ובדור שלנו, ובדור הזה, זה כביכול, בונה, יצא פרייר, הוא לא הגיב לו אפילו. הוא לא ענה, הוא שתק, הוא יצא עליו, שתק, הוא הלך, כאילו, זה נראה כזה, בונה, הוא כאילו לאף, למח, פרייר. איך מפרקים את המילה הזאת, פרייר? לאנשים שכאילו לא מכירים או אפילו לא נגעו בדבר הזה, מה זה פרייר? אני לא יצא פרייר, אין זה. כי מצד שני יש גם גבורות, ויש דינים, ויש גבולות, ויש לא יותר מדי מזה. אני לא יודע, אני פרייר. אבל מה גרם לך לחבק את הפרייר? אני פרייר באופן טבעי. טבעי? זה לא אפילו לא תכונה טובה, זה חוזר לאותו דבר. איפה שאני יודע להגיד, לעמוד על שלי. אני אעשה את זה, ואיפה שלא. באופן טבעי אני לא טוב בזה. לא יודע לעשות את זה. אני לא רק זה משפחתית. ההורים שלי היו פריירים, סבים וסבתות שלי היו פריירים. עכשיו,
בדרך כלל בן אדם, עכשיו, באמת בן אדם לפעמים צריך ללמוד, אפילו המילה לעמוד על שלו היא לא כל כך מוצלחת, אין שלי. אבל יש מקומות שבהם התורה רוצה שאתה תהיה תקיף. נכון. היא רוצה שאתה תגיד משהו בצורה ברורה ולא תיסוג ממנו. וזה צריך לאמן את עצמך בדבר הזה. אבל זה איפשהו ספירת גבורה, זאת אומרת. כן, הגבורה, או לפעמים זה בא מהתוקף של... בכתר זה יכול לבוא מכל המקומות. כן, אבל להיות כאילו בדין, זה לא עוברים, כמו בחינוך ילדים, כמו במערכת יחסים. לפעמים זה דין, ולפעמים זה אפילו מקום יותר, לא יודע איך לקרוא לזה, יותר רגוע, יותר עמוק. שזה ככה, מזה אני לא זז. אני חושב שקודם כל דבר אחד שבן אדם שמאוד עוזר לעקור את התחושה הזאת שלא לצאת פרייר, זה שבן אדם חושב שאם אני אהיה פרייר, אני אפסיד מזה. ובן אדם צריך להפנים טוב טוב, ומי שמלמדים אותו את זה, אז לומד מהניסיון של אחרים, ולפעמים בן אדם, אם מסתכל ללמד מהניסיון של עצמו, שמוויתור לא יוצא הפסד. שזה בן אדם, שוב, אם בן אדם מחפש ומנסה ללמוד את זה ומתבונן מה שקורה, יכול לראות שזה נכון, שמוויתור לא יוצא הפסד, שכמעט תמיד שאני עומד על שלי, אני לא מרוויח, והרבה פעמים גם התחושה שלא לצאת פרייר זה לא כך בשביל להרוויח, אלא העיקר שלא יעשו עליי קופה. שלא יעלי את שהוא לא הרוויח עליי, אפילו אם אני אפסיד, אבל שהוא יפסיד יותר. כן, או שאני לא יצאתי פרייר. שלא יצאתי פרייר, ובדבר הזה עוד פעם, קודם כל בן אדם, אתה צודק, זה קשור להרבה רבדים בנפש. יש רובד אחד של מול מי אני עושה את החשבונות שלי. מול החברה, מול מי שמסתכל עליי, או מול בורא עולם, מול עצמי. והדבר שני זה להסתכל קצת על מי אני מעריך. בסוף אני לא רוצה לתת פרייר, אבל אם בן אדם מסתכל, מי אני באמת מעריך? מי זה בן אדם טוב? מי זה בן אדם חיובי? בן אדם, אפילו עם ביטחון עצמי. לא אחד שצריך להפגין את הביטחון העצמי שלו. אם אתה עם ביטחון עצמי במה שאתה עושה, אז אתה לא עושה חשבונות יותר מדי. אז הוא אמר לך ככה, אתה צריך להגיב לו ככה. זה הכל עוד פעם, לבנות תדמיות. שאתה, זה בא מחולשה, זה לא בא מכוח. אז אם אתה מבין שאתה גם לא יוצא יותר גבר בעולם פנימי שלך, ואתה מבין שהחשבון נפש אתה עושה אותו בסוף מול השם, ולא מול החברה, ואתה מבין שגם החברה מעריכה יותר אנשים טובים, ואתה מבין שאתה לא תפסיד מזה, לא תרוויח מזה, ואתה מבין גם שבסוף זה קשור גם לחבב את המילה שפלות. אתה מבין שאם בסוף חטפת איזה משהו, אז יצא מזה גם משהו טוב. לא יצא מזה משהו טוב. איך אתה מבין? זה כשקצת התרוממת והקדוש ברוך הוא נתן לך איזה תרגיע, זה רווח, זה לא הפסד. איך אתה מבין את זה? עכשיו, אני חושב שמי שמסתכל פנימה ומסתכל על החיים מפוקח ועוקב ושם לב, מבין, זה לא מורכב. זה גם כתוב המון פעמים, וזה גם, אני חושב שאפשר לראות את זה בהמון סיטואציות בחיים שלנו. ובן אדם צריך ללמוד, להסתכל. כי אני, שוב, עולה לי כמה סיפורים. עולה לי גם בן אדם שוויתר ויצא רק טוב, אבל עולה לי גם בן אדם שלא ויתר ויצא גם טוב. זאת אומרת, הוא, איך אמרת, עמד עד שלו, או לא ויתר, או נכנס ברבק, ויצא מזה טוב. ואם הוא היה מוותר, היה מפסיד, אם זה פרנסה, או אם זה זוגיות, או... כמו שאמרנו, יש מקרים שלא טוב לוותר בהם. אני אגיד אפילו קצת יותר מזה. כשאנחנו מדברים על זה שמישהו יודע לוותר, או שוב, כן פרייר או לא פרייר, אני יכול להסתכל על זה מאוד במבט החיצוני. ואז באמת, שוב, באיזו תחרות עם אנשים אחרים. ואז מי שחי ככה, גם כשהוא מנצח הוא מפסיד. כי הוא לא חי את החיים שלו, הוא חי כל הזמן בתחרות. יש משהו שהוא נראה מאוד דומה, אבל הוא אחר לגמרי. נקרא זה לא להיות בטלן. שוב, לא בקטע של אני עומד על שלי, אלא שאני חי בביטחון בשם. שליח מגיע לאיזה מקום. והוא הולך הכל בתקיפות, לא בתקיפות של דינים, אלא הוא מנסה, הוא מעיז, הוא בודק, הוא לא נבהל מכל פוש שעושים עליו. זה דבר נהדר,
זה דבר מצוין. ועוד פעם, הוא אפילו לא בנו על זה שהוא עשה קודם אימונים תראו אותי וכמה אני לא מוותר אף פעם, אלא הוא באמת מסור ליעד, מסור למטרה. הוא יוצא מזה ביטחון שהשם שלח אותי, שהרבי שלח אותי, שאני הולך על דבר הנכון, וכעת כל מה שאני רואה שלו, שמפריע, זה נקרא מניעות. אז הוא מנסה להתגבר עליהם. אם אני לא אצליח, אז זה גם בהשגחה פרטית, אז כנראה מכוונים אותי לאיזה מסלול אחר, אבל אני מנסה. שוב, זה נכון, זה אמיתי. בדרך כלל קל לזהות את ההבדל. אותם מקום שאני רוצה לא לצאת פרייר כי מישהו דרך עליי, כי מישהו פגע לי בכבוד, כי מישהו ניפץ לי את התדמית, ושם אני רק ארוויח אם אני אתנהג אחרת, ויש מקומות שאני לא חושב על עצמי, אני חושב על המטרה הטובה. ואז אני יכול ללכת עם כל שוב, אני גם לא נכנס לחיכוכים עם אחרים במובן הזה של נצחנות, מה שנקרא. נראה מי ינצח. לא, ברור שאני אנצח. לא בגלל שאני יותר מוצלח, אני עושה את הדבר הנכון. ברור שזה יצליח. אני רק צריך לזרום עם זה. יפה. אז אם אני מסכם את זה כאיזשהו כלי פרקטי, לראות מה הכוונה של ההתנצחות הזאת. אם זה למען מטרה נעלה ונכונה, כמו שאמרת, שליח מגיע, סתם דוגמה של שליח, זה נכון. זאת אומרת, הוא לא נבהל משום פור, הוא הולך על שלו, זה הדבר הנכון לעשות, זה מה שהשם רוצה, זה השליחות שלי וכן הלאה. אל מול, אם אני עושה התבוננות רגע ואני מסתכל ואני אומר, טוב, זה האגו, אני רוצה לנצח את הוויכוח הזה כי שיראו, אני צודק, כאילו, כי אני באמת צודק. והרבה פעמים גם הטעם שישאר בסוף הוא מאוד שונה. הטעם תוך כדי והטעם בסוף. אם אני רוצה להגיע למטרה מסוימת, אני לא רוצה לריב עם אף אחד. אם אני צריך, יכול להיות שזה חלק מהניסיונות בדרך, אבל אני לא אוהב את זה. שזה קונפליקט. ובסוף כשהשגתי את המטרה, אז יש לי טעם טוב, כי זה מה שרציתי. אבל אם אני רוצה לריב, אז כשאני רב, יש לי המון אדרנלין ואקשן, וכשאני גומר אני ריג, אבל בסדר, נו, השגתי, אבל בכלל לא רוצה את זה. מה אני אעשה עם זה? לא מעניין. עשיתי את זה בשביל להראות למישהו, לנצח אותו, לכבוש את המטרה, לסמן איזה וי, אבל זה לא שלי בכלל. אני לא רוצה את זה, התווכחתי ויצאתי צודק, אבל אני יודע שאני לא צודק. ואם אתה צודק? אם אני צודק, וזה דבר נכון ואמיתי, אז הכל טוב. חוץ מהנכון ואמיתי, זה לא קשור למטרה, אני צודק. צודק במובן הזה שעשו לי עוול ואני צודק? כן. זה... אני חושב, הרבה פוגשים את זה במערכת יחסים, בין איש לאישה, שחור על גבי לבן, זה לא סבבה, או זה לא נכון, או לא זה. עכשיו, אתה יכול ללכת על דרך המלך, שאני מאמין, שאתה אומר, טוב, נו, כאילו, מה יצא מזה? עכשיו להעמיד ולהוכיח. מה אני רוצה? ולהוכיח. מה אני רוצה? במערכת יחסים הזאת. אני רוצה לנצח במריבה, או אני רוצה שיהיה אהבה ואחווה ושלום ורעות. אני רוצה שאני אצא צודק, אני נגדך, את נגדי, או אני רוצה ששנינו ביחד, נהיה שמחים ויהיה לנו טוב. אז אם המטרה היא אהבה ואחווה ורעות, ואתה אומר, אוקיי, צריך לדבר על הדברים האלה, צריך להעמיד במקום, צריך להוכיח, כדי שהצד השני ידע שהאקט הזה הוא לא בסדר. אז אתה אומר שאם זה מהכוונה הזאת, זה כן לעשות את הקונפליקט הזה, או... כי הרבה בספרי חסידות, האישה מתוקנת, והריזל אומר, זה רק מראה שלך, מאמר המרות של הבעל שם טוב. אני מסכים, השיקוף שעשית לי היה לי בלבל אותי. כן. לא זה מה שהתכוונתי. אמרתי שאם אתה רוצה אהבה ואחווה שלום ורעות, אז מה אתה רב? אז מה אתה לוקח איזה אי הבנה, מפתח אותה, מעצים אותה, ומייצר כאן איזה מריבה, ואיזה סיפור, ואיזה בלגן. יש לך משהו שבאמת חשוב לך להגיד? תמצא את הסיטואציה המתאימה. אתה רוצה לצאת צודק, או אתה רוצה לתקן את המצב? אתה רוצה לצאת צודק, תלך תריב. אתה רוצה לתקן את המצב, תבליג, תמצא הזדמנות שיש פתיחות בנפש, הזדמנות, תגיד, הדבר הזה, אולי לא בסדר, במובן הזה של את פגעת בי, אלא הדיבור הזה לא נעים לי. אני לא אומר שזה לא בסדר, שוב, זה רגישות שלי. סתם, עושה לי משהו, שתדעי. רגישות שלי, אבל לי זה טריגר בעייתי, ואני חשוב לי שתדעי. יפה. זה נראה אחרת. יפה, נכון. ועד לפעמים הרבה פעמים מתברר שבאמת הכוונות שונות. היא לא חשבה על זה. אף אחד לא רוצה להציג. שוב, אני חושב שכל אחד יכול למצוא דוגמאות בחיים של עצמו. שכשמשהו באמת חשוב לך, אז אתה יכול להגיד אותו גם בדברים היוצאים מן הלב. ולא בדברים שיוצאים מהצבים.
נכון. וזה בא מתוך מקום שבו ואתה גם מכיר, אני לא צודק. אולי במקרה הזה אני כן צודק, לא ביררתי עד הסוף, אולי נשמע את הצד השני, הוא יגיד ככה, מה אני עונה לו, אלא מה הוא אמר. אבל בהמון דברים אחרים אני לא צודק. זה לא שבסוף של החשבון, המאזן הוא לטובתי והוא צריך להשתנות. המאזן לא לטובתי. בהרבה דברים אני לא בסדר, אני יכול לבקש. אני יכול להודות בפגיעות שלי. אני לא יכול לדרוש. אני צריך המון סבלנות פנימית. ואם יש סבלנות, אז הכל אפשר לתקן. הכל אפשר לסדר, אפשר הכל באורך רוח. ואם אני אקצר רוח, וזה מתוך איזה מקום של הכל צריך לסדר כמו שאני רוצה, ואני צודק, ואיך הוא עשה לי ככה, וזה לא בסדר, אז אני גם לא אשיג את מה שאני רוצה, וגם אני אייצר לעצמי עוד הרבה סכסוכים ובלגנים מיותרים אחרים. כן. אהבתי מאוד. חכם. בעזרת השם, שנזכה להיות חכמים, גם בהתנהלות שלנו, לא רק בתיאוריה. אתה נולדת בדת, משפחה דתית? כן. איפה? בירושלים? בירושלים, אפילו זכיתי לגדול בעיר העתיקה. וואו. ולמשפחה שהיא חב"ד? לא. לא. שהיא מה? זו שאלה טובה. אבא בא מבית, נקרא לזה דתי-לאומי. אוקיי. גם לא בדיוק מיינסטרים, דתי-לאומי יקי כזה. ואמא באה מבית של חסידי גור. וואלה. אבל קיבלה חינוך גם לא נקרא לזה, לא הקלאסה של חסידי גור. במובן נוסף אפשר להגיד שהיינו בית מאוד לא מגזרי. כלומר, מאוד סוג של חינוך ביתי. לא הומסקולינג, סתם לא הלכנו לבית ספר. אבל מאוד, לא יודע, זה הערכים של הבית, והבית שמאוד לא מחשבן את עצמו לזרמים לזרמים מסוימים, ולזה נורמות מסוימות. שוב, לא מתוך המון, יש, לא אנחנו כאלה ולא סופרים אף אחד, אלא אנחנו לא כל כך מסתדרים, לא כל כך מבינים איך החברה עובדת. מנסים להיות אנשים טובים. אוקיי, אז במהלך הדרך אני מניח שמשהו, היום אתה מגדיר את עצמך חב"ד? כן. מה משך אותך? ואיך? קודם כל אנשים. כלומר, למדתי בישיבת מקור חיים, שהיא ישיבה של הרב שטיינזלץ. והיא לא ישיבה חב"דית בכלל. כלומר, הוא היה נשיא הישיבה, בצוות, אני חושב שבזמננו, בצוות המשמעותי, ראש הישיבה, הרמים, לא היה חב"דניק אחד. אבל הוא, התאהבתי בו. בראש הישיבה? הוא אפילו לא היה בדיוק ראש הישיבה, הוא היה נקרא לזה נשיא הישיבה, הוא לא היה מגיע לא ביום יום, וכשאני הייתי בשנה הראשונה, לדעתי בכל השנה הראשונה, ראיתי אותו פעמיים, אני חושב. אולי קצת יותר. אבל הוא חב"דניק. חב"דניק מאוד מיוחד, מאוד לא שגרתי, אבל חב"דניק, וזה משך אותי לחב"ד. ואחר כך הגעתי גם לרב גינזבורג, שהוא גם חב"דניק. וקצת אני אומר קצת ברשעות, כי אני לא חושב ככה היום, אבל פעם אמרתי שאני מכיר רק שני חב"דניקים נורמליים. הרב גינזבורג והרב שטיינזלץ. אבל אני מכיר רק שני אנשים נורמליים בעולם, ושניהם חב"דניקים. אז זה מאוד משכתי, וכמובן, ברגע שנכנסתי לתורת חב"ד, מאוד משכה אותי. הדמות של הרבי כמובן, מהחוק לא הגעתי לרבי בשנים הראשונות, רק מלראות וידים, אבל גם העומק של התורה החב"דית, העומק המופלא, וגם העלאת המשיחי נקרא לזה, כלומר הדחף לתקן עולם וההתמסרות לזה והשליחות, משהו שמאוד קנה אותי, זאת אומרת, אפשר להגיד שהרב שטיינזלץ צרב את זה בנשמות של מי שהתקרב אליו את הכוח הזה. את הדחף הזה, נקרא לזה, רצון. למסור את החיים שלך לשליחות. וואו. וזה נמצא בחב"ד. זה לא נמצא רק בחב"ד, אבל כשיטה, כמשהו מובנה, זה נמצא בחב"ד. וחוץ מזה, אני מגדיר את עצמי חב"דניק, אבל לא בטוח שחב"ד יגדירו אותי חב"דניק. כלומר, הם לא לוקחים אחריות על הפשלות שלי. איך הגעת לרב גינזבורג?
טכנית, איך הגעתי לרב גינסבורג, היה בג' תמוז תשנ"ה, חיפשתי התוועדות. הייתי רגיל להתוועדויות, וג' תמוז, מיוחד, שנה ראשונה, אחרי כל אחד איכשהו יקרא על זה, אבל ג' תמוז תשנ"ד, זה בעצם ההסתלקות של הרבי. חיפשתי התוועדות, הרב שטיינזלץ לא היה בארץ, היה, מפשע כאן איזה משהו. בן כמה היית שם? בוושינגטון. 16. בן 16. מה זה התוועדות? 15, סליחה. לא, נ"ד 15, נ"ה 16. חיפשתי התוועדות. מה זה התוועדות? למי שלא יודע. בכמה מילים. בכמה מילים. התוועדות זה בעצם מוקד החיים החסידיים. מקום שבו מדברים על תורת החסידות, אבל במקום הרבה יותר נפשי, הרבה יותר חווייתי, התוועדות יושבים ועושים לחיים ושרים ניגונים, ומדברים דברי תורה שמיועדים לא רק לראש, אלא גם לפופיק, גם לבטן, ונפתחים אחד לשני, ומדברים דברי חברים. עכשיו, יש לי התוועדויות כמה סגנונות, כי כשהרבי עשה התוועדות, אז זה לא בדיוק תואם את מה שאני אמרתי עכשיו. זה כן ניגונים, כן לחיים, אבל לא שכולם יושבים ומדברים ביניהם, ושיחת חברים כזאת. הרבי מדבר וכולם מקשיבים. וככה היו גם התוועדויות של הרב שטיינזלץ, שהכרתי, וגם התוועדויות של הרב גינסבורג, שהגעתי אליהם, שבסוף יש התוועדויות פסוק אחר, יותר התוועדויות חברים. אבל כן ההנחה זה לא איזה רק שיעור אינטלקטואלי. זה משהו שאמור בסוף להיכנס לך ללב. ונותנים לזה תנאים. שוב, קצת לחיים, קצת ניגון, בין דבר לדבר, לחשוב על זה, להיכנס לזה, להיכנס לאווירה. הדיבורים גם מרשים לעצמם להיות יותר פתוחים. חיפשתי התוועדות. וחבר אמר לי, הרב שטיינזלץ לא בארץ, בוא ניסע להתוועדות של הרב גינסבורג, לא הכרתי אותו בכלל. אותו חבר, אח שלו, למד בישיבה שלו וכו', הגענו, והחוויה שלי הייתה, אני בן אדם אני בלימודים מעולם לא סיכמתי שיעורים. לא היה, גם כשזה היה מה שצריך לעשות, לסכם מבחנים, שמחתי על זה שמעתי, אני זוכר טוב, החומר בסדר, אפשר לקרוא בספרים, אף פעם לא ישבתי וסיכמתי. במשך השנים אולי, עד אז אני חושב שהיה פעמיים שישבתי וסיכמתי משהו ששמעתי, כי שמעתי אותו בשבת. ורציתי שהוא יישאר, לא, סיכמתי דברים שהרב שטיינזלץ אמר בשבתות, פעמיים 3 בחיים. באמת שוב זה יותר בשביל החוויה, מאשר בשביל האינטלקט, כאילו לחקוק את זה יותר בנפש. והגעתי להתוועדות של הרב גינסבורג, והוא פתח את הפה, ובאופן כמעט, שוב, לא הגיוני, לא מתאים את שלי, חיפשתי בלחץ עט ונייר, והתחלתי לרשום את מה שהוא אומר. והחוויה שלי הייתה כאילו מישהו פותח את הפה ומתגלגלים פנינה, ועוד פנינה, והם נופלים על הרצפה ונעלמים. נעלמות הפנינים, נופלות ונעלמות, והתחלתי פשוט לרשום את זה. אם היה לי קצת חוש, אז הייתי מבין שכנראה זה מה שאני יכול לעשות בחיים. זה לקח עוד כמה שנים עד שזה נהיה המקצוע שלי, אבל זה היה חוויה בנפש, שמישהו מדבר דיבורים שהם חדשים. אף פעם לא אמרו אותם קודם. ואז לא ידעתי, אבל היום אני יודע להגיד, גם אף פעם לא יגידו אותם עוד פעם. ועכשיו גילוי מלמעלה. וזה היה וואו. וככה הכרתי אותו. רק אני אגיד לשם ההשוואה, הרב שטיינזלץ תמיד אמר אותו דבר. זאת אומרת, אם היית כמה פעמים בשיחות שלו בראש השנה, אז כבר ידעת פחות או יותר מה הוא יגיד. אם היית כמה פעמים בהתוועדות י"ט כסלו, אז ידעת פחות או יותר מה הוא יגיד. לא ב100%, ותמיד היו חידושים, ותמיד זה היה מזווית אחרת, וזה תמיד היה מרתק, וזה ממש לא שינה שידעתי מה הוא יגיד. כי לא באתי בשביל ההתחדשות האינטלקטואלית. גם שיש שם המון אינטלקט, אבל בסוף בשביל לחקוק חוויה, שוב, לא במובן של הריגוש, אלא במובן של, זה הדברים הנכונים, אני רוצה לכוון את החיים שלי אליהם, ואני צריך לשמוע אותם מספיק פעמים בשביל לחייל את הנפש שלי, לחקוק את זה לכיוון הנכון. וזה היה נהדר, ועוד פעם אבל הרב גינסבורג זה היה משהו אחר. חוויה אחרת, וככה הכרתי אותה, לקח איזה זמן עד שהשתדלתי, אז צריך להגיע, להתחיל לשמוע, לקח עוד קצת זמן עד שנהייתי ממש גרופי שלו. זהו, ומאז שהתחתנתי, אז זה גם העבודה שלי. אז אני עובד במה שאני הכי אוהב, כיף לי. שמה בעצם אתה עושה? מה שאני רוצה להגיד שאני עושה, זה שאני שומע את השיעורים שלו, מסכם אותם,
עורך אותם בכל מיני צורות, או לעלון השבועי, או בצורה יותר עמוקה לספר, בסוג מסוים גם נקרא לזה של מתעד, משמר אותם בשביל ההיסטוריה, יש רשימת תפוצה, אנשים מקבלים את זה. ככל שעבר הזמן, אז נהייתי יותר עסוק בכל הדברים שקורים סביבו. הפעילות הציבורית, מוסדות החינוך, תורת הנפש, כל מיני דברים נוספים. אני עדיין משתדל, ואני חושב שזה מצליח, לראות שעיקר התפקיד שלי זה החלק של התורה, ולא של העסקנות. היא חשובה מאוד, אבל פחות כיפית לי. אז זאת אומרת, בפועל איך זה עובד? הוא יושב, מדבר, סתם יום שלישי בצהריים, ואתה עם מחשב וכותב את מה שאומר, ואחר כך עובד על זה ומסכם את זה ומסדר את זה, שזה... כמה שמספיקים, ככל ההפצה נהייתה יותר רחבה, וניסיון להגיש משהו יותר מוגמר ויותר מונגש, אז באחוזים אנחנו מספיקים פחות ממה שהוא אומר. לעבוד עליו ולהציע אותו ולאבד אותו בצורה טובה, אבל בגדול כן. ותפקיד כזה, אתה מקבל משכורת מתפקיד כזה? כן. מקבל משכורת. ברוך השם. מי זה הרב גינזבורג בעצם, למי שלא מכיר? וואו, ננסה. הרב גינזבורג הוא... אני אתחיל מהפרטים הביוגרפיים. נולד כאן בארצות הברית לפני 81 שנה, לאורך ימים ושנים טובות, בבית לא דתי, קונסרבטיבי, וואלה, הוא חוזר בתשובה, בעל תשובה? כן, הוא חזר בתשובה בגיל העשרה, נגיד את זה ככה, עם כמה נקודות חשובות, כמה מורי דרך חשובים בחיים, עד שהוא הגיע לחב"ד לקח זמן, הוא גדל כאן, מי שהחזיר אותו בתשובה, זה מישהו לא כל כך מוכר בשם הרבי הוא קורא לו תמיד הרבי מנדבורנה, כי זה ענף של נדבורנה, אבל אפילו לא, זה לא היה נדבורנה, קראו לזה רומן או משהו כזה, בעל המבשר טוב, יהודי מאוד, תלמיד חכם גדול ומתוק, שבעצם דרכו הוא התחיל להכיר את היהדות. בהמשך הוא התחבר... פה זה ניו יורק או LA? לא ניו יורק ולא LA, אני חושב שסנט לואיס, מיזורי הוא נולד, ואחר כך גדל לי כלומר, אוסטר, אני לא... הם גרו בכמה מקומות, כלומר, גם אפילו שנה אחת הוא עשה בארץ, למד בגימנסיה ברחביה. אבא שלו בא לארץ לאיזה שנה, לאיזה פרויקט. אחרי זה הוא מגיע לארץ, הוא למד בארץ באיזו ישיבה ליטאית, הגיע לחסידות, היה קשור לצדיק ירושלמי בשם רב אושר, רב אושר פריין, לא יודע אם אתה מכיר, מי שלא מכיר אז מאוד כדאי להכיר, היה איש פלא ממש, וכל הנושא הזה של שפלות שדיברנו עליו אצלו זה היה הדרך חיים. הוא קרא לזה הדרך וממש חינך אנשים לדבר הזה. היה איזה קרוב לשנה, הרב גינזבורג התבודד בטבריה והיה שם קשור גם לחסידי סלונים. לא ברמה של מישהו שם זוהת, אבל הספג שם נקרא לזה מהרוח החסידית האותנטית הישנה שהייתה בארץ כאן בטבריה ובצפת. ובסוף הוא הגיע לרבי, ובעצם נהיה חסיד חב"ד. כשכל השנים, גם מצד הטבע שלו וגם מצד מה שהרבי מאוד מאוד עודד אותו, לשמור על הקול העצמאי שלו. על החידוש שלו, שהוא באמת בסוף בן אדם חדשן בצורה בלתי רגילה, יצירתי מאוד מאוד, גם בתורות שלו, הוא גם מלחין, יש לו מעל 600 ניגונים. וואו. שהוא הלחין, יש מאוד... גם חלק מהחיבור שלו לחב"ד היה בסוף אומר בגלל הניגונים. הצורת הלימוד שלו מאוד כללית, עושה המון חיבורים. שוב, החוט שדרה זה חב"ד, אבל הוא לומד כל דבר. כל החסידויות וכל הספרים שבתורה, ולא רק בתורה, הוא למד עשה תואר ראשון ותואר שני, לפני שהוא חזר בתשובה, חלק כבר בתוך התהליך של התשובה, עסוק המון בחיבורים של תורה ומדע, בחיבורים של התורה והחיים, כמו תורת הנפש, לקחת החסות ולהגיד, טוב, צריך ליישם את זה, זה פרקטי, במשמעות של ההשפעה של התורה לחיים הציבוריים שלנו. אפשר להגיד שאולי בזה הוא הכי התפרסם, ולא תמיד אפילו, לא אצל כולם בצורה הכי חיובית, בככה התבטאויות מאוד חריפות, מאוד קיצוניות. הרבה יישוב ארץ ישראל, עומד ברשות הישיבה שהייתה בשכם, היה
ולא מוסד מסוים ביריחו, בחברון, הרבה מאוד חזק בהתיישבות בארץ. בן אדם עם חוש הומור מטורף. וואלה. לא יודע מה עוד להגיד. שוב, אני 30 שנה, ברוך השם, זוכה להיות מאוד מאוד קרוב ומאוד עסוק, אז ניסיתי להגיד מסגרת, בסוף זה הרבה לב. בן אדם עם המון אמונה אינסופית. בזה שאפשר להצליח גם ניסית מיליון פעמים ולא הצלחת באנשים. רק להאמין ביכולות של האנשים, לעודד אותם, לראות את הטוב שלהם. בן אדם אגיד, זה סוג של מופת. ראיתי את זה המון פעמים, יכול לשמוע על מישהו דברים רעים, לא אפילו לשון הרע ממישהו אחר. חשבתי מישהו, בן אדם מספר לו את אשר על ליבו. את החלק הטוב הוא יזכור, את החלק הלא טוב, יעבור יום, הוא לא יזכור. וואו. לקח לי זמן לקלוט את זה, שזה לא... שזה ככה זה. לא יודע, איש מיוחד מאוד, ואשרנו שזכינו. אני מכיר אותו דרך אשתו של מנדי, דרך רוחמה, שאבא שלה גדי, הרב גדי שסל. ואימא שלה. ואימא שלה, שהם קרובים אליו גם מאוד. נכון. לדעתי הוא שימש אותו גם איזו תקופה, או היה קרוב אליו, הסיע אותו או משהו כזה. נכון, כן. נכון. והביאה לי, יש לי כמה ספרים שלו. אחד מהם נקרא אהבה. אולי באמת צריך להגיד שהוא חיבר משהו כמו מעל 200 ספרים. 200, וואו. זה רק מגבלת הזמן, כלומר, למחשב יש הרבה יותר. הוא רק כל היום שואל אותי, אבל מה עם הספר הזה, ולמה זה לא יוצא, ואיך זה מתקדם, ואני רק... וזה אתה לבד בסיפור? לא, יש עוד צוות. ברוך השם, כן. היום עם ה-AI אי אפשר להריץ את הדברים האלה, זה סוכן וקלוד. שאלה מצוינת, עשינו כמה ניסיונות. אתה טכנולוגי? לא, לא. אבל... קצת. היית צריך איזה מישהו טכנולוגי. יש היום ה-AI, אני יודע, יש כמה משער הנון לשער הנון של הקדושה, יכול אני מסכים, ועשינו כמה ניסיונות, ובתרגום של דברים אנחנו קצת נעזרים. בסוף, בסדר, יגיע. רק נגיד שיש אולי היום 3 מהחברים שמפתחים AI שמבוסס על הדברים של הרב גינזבורג, שחלק מהם זה של ידע, שזה מעניין, אבל אחד מהם... כשהגעתי ממיימי, ישבתי איתו שם על זה, עוד פעם דיברנו על זה גם בעבר, הוא חושב שהרבה לפני הידע זה אופי, וכל מה שדיברנו על השפלות, אז הוא חושב שצריך ללמד סוכן של AI את זה, ורק משם יתחילו לזוז דברים נכונים, ויש לו הצלחות מאוד מרשימות בנושא הזה. אתה יודע, עכשיו עולה לי, לדעתי ראיתי איזה AI כזה, אני לא יודע בדיוק, הוא לא עבד כל כך טוב, כן, איזו אפליקציה של כמו איזה AI רבי, שאתה יכול לשאול אותו, הלכות, מה הם עושים ככה, והוא, אתה יודע, הוא כנראה הגדירו אותו, ועשו לו איזשהו, אתה יודע, סלף ריסרצ' כזה, שהוא כנראה הגדירו לו המון דאטה של הדבר הזה. לדעתך זה משהו כי היום הרבה, אני יכול להגיד לך על עצמי, ועל הבת זוג שלי, לפעמים שאנחנו לא יודעים איזה משהו מסוים, ועכשיו להתקשר וזה, תשאל, אני עושה את זה, לפני שאני מחכה לתשובה מהזה, אני אומר, רגע, בוא נשאל כאילו את הצ'אט, ה-GPT נגיד, מה אומרים, כאילו, ספירת העומר, סתם שאלה האחרונה שהייתה לנו, אם למדלת זה היה לדעתי, נכון? הספרדים שעושים למדלת. למדלת? חתונות, כן. שאם אפשר להסתפר. אז הוא רשם דווקא שחב"ד כן. אחר כך אני מדבר עם אנדי, הוא אומר לי, תשמע, אתה רוצה תשובה של לפלף, אתה רוצה תשובה של מה אני עושה? אני מסתפר בשבועות. אז, והצ'אט לא רשם את זה, הוא רשם דווקא חב"ד. שוב, עיקר הקושי שלי עם זה בסוף, עם ה-AI, שהוא שקרן. חנפן ושקרן. חנפן, כן. אבל שקרן, לא רק חנפן, גם שקרן. אבל היום הוציאו כבר כאלה שהוא נותן לך איזה פרומפט, אתה. אז אני מחכה. לא, אבל השאלה אם זה משהו שאתה רואה שהוא יכול להיות, נגיד, טוב, שבאמת עושים משהו שהוא וואו. אני בטוח שכן. על כל התורה, על כל המוסר, על כל החסידות, ויש איזו מועצה של הזה והזה והזה והזרמים, והוא נותן לך תשובה של כולם, והוא נותן לך איזה סיכום שמה דעתו. אני חושב שזה משהו שהוא נכון לעשות? נכון בתור אמצעי עזר. כן. התשובה היא כן. נכון בתור משהו שאני יכול לסמוך עליו, מאוד מוגבל. כשאני מדבר על זה שהוא שקרן, אז אני לא יכול לסמוך על הידע שהוא נותן לי. על זה אפשר להתגבר. זאת אומרת, אפשר לפתור את זה. אבל כשאני פונה לקבל עצה או חוות דעת,
מרב, מרבי, ממשפיע, מצדיק, אני מחפש שם גם את הגורם הפנימי, את הגורם הנפשי, את הנשמה שלו. וזה כנראה שלא בדיוק נמצא שם. כן. היה משפיע חבדי דגול, קראו לו בשלמה חיים קסלמן. עוד פעם, לפעמים בשביל להצבן את החבדניקים, אז אני אומר שהמשפיע החבדי האחרון. בנוסח מסוים הוא באמת היה המשפיע החבדי האחרון. אחרי זה קיבל איזה... הרבה סיפורים שמעתי עליו. איזה טוויסט, כן. היה איש, והוא אמר את זה לפני הרבה שנים, הוא נפטר לפני כ-50 שנה. אז הוא אמר שתדעו לכם שיבוא זמן שהמחשב יעשה את הכל. הוא ידע את הכל, ואת הכל הידע אפשר להוציא ממנו, אבל דבר אחד הוא לא יוכל לעשות, להתפלל. להתפלל תצטרכו להמשיך בעצמכם, אז כדאי לכם ללמוד להתפלל. וואי, מעניין. עכשיו, אז היה נראה רחוק מה שהוא אמר. היום זה הרבה הרבה יותר קרוב. נכון. אבל להתפלל צריך לדעת. ואני גם, כשאני שואל שאלה מישהו, אני גם רוצה שזה יהיה מישהו שיודע להתפלל. אז במובן הזה אני לא מאלה שחוששים שה-AI יחליף את האנושות. אדרבה, יאפשר לנו להתפנות לדברים הנכונים והאמיתיים והטובים. אפשר לנו זמן ללמוד תורה? כן, ואפילו ללמוד תורה, אז אתה יכול להגיד, אבל הוא כבר לומד תורה, אז לא, קודם כל לא, כי ללמוד תורה זה חשוב מה שקורה ביני לבין התורה, האינטראקציה בין נפש, וזה נשאר שלנו, ולכן גם כשאני שואל מישהו שאלה, אני רוצה לשאול מישהו שהתורה פעלה על הנפש שלו. מי שאני מסתכל עליו ואני אומר, כזה הייתי רוצה להיות. דיברת על תפילה, מעניין אותי, יש לי פה איזה ספר של תפילה, בתור מישהו שחוזר בתשובה, ואתה מגיע כמה פעמים ראשונות לפחות לבית כנסת, מישהו שלא היה בעבר יותר מדי בבית כנסת, מה, איפה, איך הוא הגיע לשם, איזה עמוד הוא, מה קורה, החזן, אתה אומר, מה הולך פה, רגע, שנייה, בוא נקרא, לאט לאט, נבין. אני אוהב מאוד עומק, אני מבין שכל מילה, אתה יודע, מספר יצירה ועד כל הדברים שהרב גינזבורג, כאילו, כל מילה שם, זה בריאה של עולמות, והווה, והאלכסון, והיוד זקופה, והזה, וכל דבר יש לו גימטריה מופלאה. זאת אומרת, אנחנו בוראים בדיבור. האמנתי כי אדבר. זאת אומרת, יש פה משהו, אני מאוד מאוד מתמקד בלנסות כמה שיותר. אני כן רוצה להיות עם כולם, עם החזן, ולשיר את השיר. אתה לא מדבר עם הבן אדם הנכון. לא מדבר עם הנכון. אני התייאשתי מהעניין הזה מזמן. לא, אבל העניין הזה של תפילה, שאתה אומר עכשיו תפילה, איך זה בשבילך? מה זה בשבילך תפילה? קודם כל זה החיים, כלומר, זה משהו שהוא קריטי. בשביל... אני לא מבין חי מי שלא מתפלל. בשביל לשרוד את החיים? זאת אומרת, ככלי כדי... אפילו לשרוד המילה לא מתאימה, לחיות. כדי לחיות. באמרנו, תחשוב, קודם כל במובן הכי פשוט, שיש לי אבא בשמיים, שאפשר לסמוך עליו, שאפשר לדבר איתו, שאפשר כל מה שעובר עליי מיד לתרגם לשיחה איתו, שעוזר לי, נקרא את זה, לא יודע, למקד את הרצונות שלי, להגיע צילות הדעת, הכל מבולגן, כל משבר, טוב, תרגיע, תפתח סידור, עוד לא התפלת היום ערבית, תתפלל ערבית, תתפלל בנחת, תתפלל טוב, אחרי התפילה הכל בסדר. תרפיה. כן. מעבר לזה, זה משהו שמי שגדל על חסידות, זה מקום שהוא, מקום של עבודה, הוא מקום של הזדמנות להביא לידי ביטוי את הנפש. הנפש מתגעגעת לשם, הנפש משתוקקת, הנפש רוצה דברים. רוב היום אנחנו עסוקים בכל הדברים שלא נותנים לה להתבטא. התפילה זה לתת לה הזדמנות להתבטא, וגם להפתיע. וזה משהו שהוא דורש הרבה נחת, הרבה פנאי, הרבה מוכנות לבזבז את הזמן, לנסות, לפעמים יצליח, לפעמים לא יצליח. כשאתה אומר תפילה, אתה מדבר מהסידור? שחרית, מנחה, ערבית? גם וגם. וגם תפילה פרי סטייל. גם תפילה ספונטנית. התבודדות סטייל. מה שנקרא ברסלב התבודדות, אבל זה לאו דווקא התבודדות, וזה, כמו שרבי נחמן בעצמו הדגיש, זה לאו דווקא ברסלב, זה משהו שהיה אצל כל הצדיקים. תפילה טבעית, תפילה מתמדת. באמת, שוב, בעיניי החיים הטובים שבן אדם חי, שלא עובר עליו 10 דקות בלי שהוא פונה לקדוש ברוך הוא.
ואני לא מדבר על מאמץ, בן אדם שם לעצמו תזכורת בפלאפון, שכל 10 כזה מצפצף, נגיד, אלא שאתה מתרגל, לדבר איתו. אז זה באמת דיבור טבעי. בכל? יכול להיות גם במחשבה? כן, כל אחד לפי כל פנימי. מה שטוב לו ונוח לו. ויש את התפילה מהסידור, שהיא הרבה פעמים ההזדמנות להעמיק את מה שהנשמה אומרת. כלומר, יש את התפילה הספונטנית, זה סוג של פסקול של החיים. כל מה שעובר עליי, אני ישר מעלה למעלה. ממש מוציא את זה. מוציא את זה, מדבר על זה, מבקש עזרה. אבא, תעזור לי, אני צריך לעשות לך וככה, אני מגיע לפודקאסט, שאני לא עושה פדיחות, שיהיה תועלת למישהו מזה. וזה סוג של תפילה מאוד מאוד, בעיניי, מאוד חשובה, מאוד משמעותית, אבל במובן מסוים שטחית, ולא במובן הרע, אלא יש זרם תודעה נקרא לזה. מה שאני צריך, אני מבקש, מה שאני רוצה, אני מבקש, מה שעולה בדעתי. אני מבקש, התפילה מהסידור היא באה לעשות משהו קצת הפוך. יש תבנית, שאני מיועדת, או אתה יכול להגיד כוונות, לפתוח משהו למעלה, או לפתוח משהו בנפש, מיועדת לבוא ולכוון אותי למשהו שהוא לא הזרימת תודעה הרגילה שלי, ולהעמיק בו. או במובן הזה של, כן, לעורר אהבת השם ויראת השם. או במובן של על מה אני מתפלל, ירושלים, בית מקדש, עם ישראל, לקחת כל מיני דברים, ולפעמים מה זה אומר לי, ומה אני מתפלל לציבור, לפעמים לחשוב על מישהו אחר, אבל זה לקחת ולהעמיק ולכוון את התפילה שלנו, ועוד פעם, אפשר להגיד, העבודה החבדית בתפילה, עבודת ההתבוננות, מאוד מאוד קשורה לזה. וזה, שוב, מי שהתנסה בזה, זה משהו אחר. עכשיו אתה יכול לשבת בשבת וללמוד לפני התפילה, ולהתבונן ולהתעמק להתפלל, ואתה יוצא מהתפילה, אגיד, תצא בן אדם אחר, זה אמירה קיצונית, תתפיל את בן אדם אחר, אתה צריך לעשות את זה כמה אלפי פעמים, אבל אתה היית במקום אחר, עברת משהו אחר. זאת אומרת, התפילה הספונטנית היא יותר שהחיים, שאיפה שאני חי, אני אהיה כל הזמן בקשר עם השם, והתפילה הממסדית זה שאני אצא מהמקום שלי ואגיע לעמידה מול השם אחרת. ומי שמצליח לעשות את זה גם בקצב של בית כנסת, אז זה בן אדם מאוד מוכשר. שאני מעריך את זה, אבל אני התייאשתי מזמן. אז מה אתה עושה? כמו שהחסידים עשו בכל הדורות, להשתדל להגיע לבית כנסת, לשמוע את כל הדברים הטובים שאומרים בבית כנסת, האנשים המוכשרים. קדיש, קדושה, ברכו, קריאת התורה, ואז להתפלל. וואלה. זאת אומרת, בקצב שלך אתה עושה את זה. אתה מתפלל עם הרב גינזבורג? בשנים האחרונות יש לו מניין בשבתות בבית, ואז אני נמצא שם, אבל אפילו שם אני בדרך כלל לא מצליח. כי זה מהר מדי או מה? זה לא מהר מדי במובן הזה שאומרים את המילים מהר מדי. אני בן אדם שכשאני צריך לנהל עם מישהו שיחת טלפון, אז אני צריך ללכת לחדר אחר לבד. כי אם עוד מישהו נמצא בחדר, וואי, אני גם כזה. אז אני כאילו כל הזמן מחשב אותו, נכון, ומה הוא נכון. שומע, ואני לא מצליח. וואי, נכון. גם בתפילה זה ככה. נכון. כאילו, לחשב גם את המניין, ואני לא, תגיד, בוא נגמור עם זה, ואז נעשה את זה, לא יכול. יהיה לי יותר רוגע. זה מגבלה, אני לא משוויץ בזה, זה מגבלה. כן, אני ממש מזדהה עם זה. אז יכול להיות שזה לאט, אבל אני... אם שנייה פספסתי, שנייה אני לא מרכז, עוד הסתכלתי באיזה ספר, עוד חשבתי איזה מחשבה, ואיבדתי את זה, ואז מה אני אומר כאן, ולאמן נשמר הבא באמצע הזה, כן. יש איזה הלכות, צריך ללמוד אותן. אז בעצם אתה עושה את התפילה איתם, ואז אתה עושה עוד פעם שחרית, לבד עם עצמך? כאילו, מה אתה אומר? מה זה עושה את התפילה איתם? אני לא אומר את התפילה איתם. אז איפה אתה בתפילה איתם? אני נמצא, יושב, מקשיב. וקורא? כן, לא בסידור. לא, לומד משהו. לומד משהו. או מתחיל את התפילה. ואומר אמן וזה, ונקדישך, וכאילו... כן. וואו. אבל זה... יש לזה גם את החסרונות של זה. וואו. איך היית מבחינת, אתה אומר, מכללה ומלמד ותורת הנפש? מה אתה חושב שהוא בשורה
שאנשים צריכים לשמוע מכל המגזרים, מכל האנשים, נקרא לזה, הכי רחוקים, הכי קרובים, מה אתה חושב שהוא משהו שהוא, תקשיבו, זה משהו ש... או משהו בחוויה האישית שלך, בהתנסות החווייתית בחיים, שינה לך את התפיסה, את התודעה, את הפרשנות לחיים, או משהו שנגע בך ממש חזק בנושא הזה של תורת הנפש. חוץ ממה שקצת דיברנו עליו קודם, על המושגים של שפלות וביטול, דיברנו הרבה על שפלות, יש גם ביטול. ביטול זה לבוא ולהגיד, אני יכול לתת לקדוש ברוך הוא לפעול דרכי. ואז הכל נקי והכל צלול, וזה לא עושה אותי בן אדם נקי וצלול. יש לי את השפלות שלי, ויש את הדברים הטובים שהוא עושה דרכי. זה נושא אחד שהוא מאוד מאוד, אני מרגיש ששינה לי את החיים, ממש, ממש, ממש. ויש בתוך כל הדברים שהרב גינזבורג מלמד, אולי מה שהכי קנה אותי, הכי מדבר אליי, אני מרגיש שהוא הכי, קודם כל הוא החיים שלי, וגם קצת שליחות שלי, זה זוגיות. התורות שלו על זוגיות הן מדהימות. אני חושב שזה זוגיות טובה, זו המתנה הכי טובה שאנשים יכולים לקבל או לתת. אני חושב שיש לו בזה בשורה ממש משיחית. ואיך איש ואישה צריכים לחיות ביחד ויכולים לחיות ביחד. וזה, אני גם מתעסק הרבה. חוץ מזה אני לא יודע, מיליון דברים. אוקיי, אז בוא ננסה להוריד את זה. אז ביטול, בוא נתחיל בזה. איך היית מסביר בכמה מילים, או קצת יותר מורחב אפילו? להעביר את השם דרכי, זה כאילו מאוד... כמו שאמרתי ששפלות. ארטילאי כזה. זה מודעות עצמית מפוקחת. כן. אז ביטול, בהגדרות של הספר, זה מודעות גוברת והולכת לנוכחות השם. לא רק מסביבי ומחוץ לי, שזה מאוד חשוב, אלא גם בתוכי. שכשאני אומר, אני מסכים שכשאני אומר להעביר את השם, כאילו שהשם יפעל דרכי או להעביר את השם בתוכי, אז זה יכול להישמע בדיוק הפוך ממה שזה. כלומר, איזה אחד שאומר, זה לא אני והשם דרכי, ואתה מסתכל, אתה אומר, וואו, נכון. אתה מנופח, כן. מלא רוחניות כוזבת, אז זה הכי הפוך שיש. זה היכולת לבוא ולהגיד, זה לא אני. לא על, שוב, אני לא יודע להגיד, אני אנסה לתאר את זה. על דרך החיוב, לא על דרך השלילה, אבל להגיד עוד רגע על דרך השלילה. עשיתי מעשה טוב, נתתי צדקה למישהו. להיות מסוגל להסתכל ולהגיד, זה לא אני. זה מתנה שהשם זיכה אותי. מתוך שפלות. זאת אומרת, המעשה הזה שעשיתי, זה השם עשה. בסוף אני רוצה להגיד פרק בעבודת השם, שכך זה נקרא החיבור הזה של השפלות והביטול, זה לבוא ולהגיד, הדברים הטוב, בתיאוריה יש בזה המון המון עומק, אבל בפרקטיקה זה להגיד שהדברים הטובים שעשיתי בחיים זה לא אני עשיתי, אלא השם עשה, והדברים הלא טובים שעשיתי זה אני עשיתי. שזה מאוד מנוגד לרצון הטבעי שלנו, להגיד שהדברים הטובים זה הישגים שלי, והלא טובים זה אשמת מישהו אחר. זה לא אני. וזה ממש הפוך. השפלות זה להגיד שהדברים הלא טובים זה אני, והביטול זה להגיד שהדברים הטובים זה השם. ועוד פעם, זה מאפשר לי מאוד מאוד לשמוח בדברים הטובים. שהשם פעל דרכי. השם פעל, ואני זכיתי להיות הזבוב על הקיר, אני אפילו מקבל איזה שכר, אבל... כן. מעניין. אז שוב, זה במובן, זה סוג של משהו מאוד פרקטי, אני לא יכול להגיד את זה, אני לא עכשיו מלא בחוויה שהשם בחר בי לפעול דרכי הפוך, זה נס שהשם פעל דרכי. כן, אבל זה כמתנה ולא כגאווה. כן, הרבה פעמים אני יכול לראות שיש איזו התנהלות שהשם ממש... זרק לי את הפיתיון. הוא סובב אותי עם כל מיני טריגרים כאלה, שבסוף עשיתי את המעשה הטוב, אבל אם עושה חשבון, המעשה היה מעשה ממש טוב. המניעים שלי היו פחות מוצלחים. אז את המניעים הפחות מוצלחים זה אני, אבל את המעשה הטוב השם עשה. כי אני באמת זה לא היה המניעים שלי. כן. וזה מאפשר מאוד, שוב, לבודד את הטוב, להעמיק אותו ולשמח בו. שזה בעולם... נותן רגע שנייה את כל המעטפת, זה בעולם הפנימי, בעולם החיצוני, כמו שאנחנו לומדים, או מי שלא מכיר, שכל מאמר המראות של הבעל שם טוב בעצם, שכל דבר בחיים זה שליח של השם. זאת אומרת, זה מראה שלי, בין אם אני עולה לי רגע שלילי, נבדולח כזה,
אז אני יודע שזה משהו אצלי שאני צריך לתקן. זאת אומרת, הכל זה שליחים של השם. כן. כל העולם החיצון, זה... הכל זה השגחה של השם, הכל זה שליחים של השם. אני כן טיפה רוצה לחדד. להסתייג ממה שאמרת. תורת המרות של הבעל שם טוב, זה התורה של הבעל שם טוב. אבל יש שיחה מכוננת של הרבי, שבה הוא מדבר על הדבר הזה, ואומר, כל זה נכון, עד גבול מסוים. מה הכוונה עד גבול מסוים? לא שיש גבול שמשם זה לא נכון, אלא הוא אומר, כשאתה חושב רק בצורה הזאת, לא, שהכל זה מהשם זה ודאי נכון, אבל הכל בא לשקף אותי, אתה בעצם שם את עצמך במרכז. ומי אתה בכלל? כלומר, האם משהו שאני רואה בא להגיד לי מה אני צריך לתקן אצלי? לפעמים אני פשוט צריך לעשות, הוא קורא לי לטפל בו, הוא קורא לי לעזור לו. מישהו לא שומר שבת, אז זה אומר שאני צריך לבדוק איפה הוא בדקות, גם אני לא שומר שבת וכו'. אולי, אבל זה סיפור משני. לך תספר לו שיש כזה דבר שבת. לך תלמד אותו, לך תזמין אותו. ואז הרבי גם מלמד איך להבחין בין הדברים. הרבי אומר מה זה מעורר בך? אם אני רואה את זה ואני מתמלא רוגז, ולמה הוא לא שומר שבת, וכו' בסדר, זה דרך על יבלת, זה אתה, זה לא. סליחה. אבל אם אתה מצליח להסתכל על זה נקי ולהגיד, הוא לא שומר שבת, הוא לא יודע מה עושים. אני מסתכל על זה כמו מוסכניק. יש בעיה, צריך לתקן אותה. לא, אז השם שלח לך את זה בשבילו, לא בשבילך. יפה. וגם זה בא מתוך ביטול. יש כאן תפקיד, שליחות, השם שם אותך בתפקיד הזה, אשריך. השם עושה את זה. תמלא את התפקיד שלך. זה רק לדייק שבסוף, זה לא הכל מסתובב סביב העולם הפנימי שלי והחוויה שלי וכו'. להגיד שהכל שליחים של השם בתיאור הזה, זה להגיד אני יושב באמצע והשם שולח לי המון שליחים. כן. אבל יכול להיות שאני השליח שלו. אני השליחים שהשם שולח. אהבתי. וזה ביטול. ומערכות יחסים? נקרא לזה מה שינה לך את התפיסה המערכות יחסים, או מה הייתה בשורה, ואיך אתה מסתכל. אני אגיד אפילו לפני השינה לי את התפיסה. בכלל, אחד מהדברים המופלאים בשבילי אצל הרב גינזבורג, גיליתי שאני לא היחיד, שאתה יכול לשמוע את הדבר הכי חדש, ולהגיד, זה מה שחשבתי כל החיים. לא ידעתי שאני חושב ככה. כאילו הוא נותן אותיות, הוא נותן ביטוי לאיזה קול מאוד מאוד פנימי. שאתה אומר... שלא התגלה, אבל הוא היה שם תמיד. ברור שזה ככה. כאילו באתי ושמעתי את מה שתמיד ידעתי באיזשהו מקום מאוד עמוק. אז במובן הזה, כשאני שמעתי את הרב גינזבורג מדבר על זוגיות, זה התיישב לי מאוד, מאוד במקום טבעי. בגיל מאוד צעיר רציתי זוגיות. אפילו אני לא יודע, מילה זוגיות, אני לא מילה שרציתי להתחתן. ובמובן מסוים, הרב גינזבורג אפילו סיין אותי, ואמר לי, תחכה עוד קצת. תחכה עד גיל 18. כשהגעתי לה בגיל 17, ואמרתי לו, הרב, אני הולך להתחתן. עכשיו. ובאמת, אותה שיחה, אגב, הייתה בשבילי חלק מהתפיסה שהוא כנראה הרב שלי. כי את התוכן שלו אמר שלחכות שמעתי מאוד אנשים, אחרי שהוא אמר את זה, אמרתי, טוב, אז זה מה שאני עושה. ולא באתי אליו ככה בכלל, לא באתי לשמוע איש חכם, לא איש שיגיד לי מה לעשות. זה בסוגריים, וזה התיישב לי במקום מאוד טבעי, מאוד שזה הדבר הכי נכון, אבל הוא הפך אותו גם לדבר מאוד חשוב. אני אגיד את זה בצורה קצת... בשביל הרבה אנשים יודעים איך הם צריכים להתנהג בשביל שיהיה להם שלום בית. אבל אין להם כוח. כאילו אני אתאמץ, ובסוף יהיה בסדר, יהיה שלום. עזוב אותך, אני מעדיף לריב. אין לי כוח. לא אין לי כוח כי אין לי את היכולת, או כי אין לי את האנרגיות. זה לא נראה לי כל כך חשוב. אבל אם אני מרגיש ששכינה ביניהם, שלבנות בית זה בית מקדש, שהמערכות יחסים ביני לבין אשתי זה ייחוד קודשא בריך הוא שכינתי.
שמה שקורה כאן פועל המתקות בכל העולמות. כל העולמות זה בעצם ייחודים של פרצופים, זה בעצם מפגשים של נשמות. זה בעצם המקום הכי עמוק של ואהבת לך כמוך, וכל המערכות יחסים האלה, כל המערכות יחסים חשובות. וזה הכי חשוב, וזה משפיע על הכל וכו'. אז בא לי להשקיע בזה, כיף לי להשקיע בזה, יש לי כוח לזה, זה חשוב, זה אלוקות. וגם יש מה ללמוד בזה. כל ניואנס הוא לא רק איזו תחבולה, אם תגיד ככה, אם תגיד אחרת. כשאני מדבר, אז שוב, אני אומר את זה כעת במילים של... יש 5 סוגים של דיבור כנגד החסדים. יש דיבור של חסד, דיבור של גבורה, דיבור של תפארת, דיבור של נצח, דיבור של הוד, וכל דיבור שאני מדבר, אני גם לומד המון להתנהג נכון אם אני לומד את הפנימיות. זה משנה לי את החיים, אבל גם זה מייקר לי את החיים. דיברתי עכשיו דיבור של חסד, המשכתי חסד בעולם, דיברתי דיבור של גבורה. כאילו יש משהו שזה יכול לחיות בתבנית כזאת, שמה שקורה למטה משקף את מה שקורה למעלה. שוב, זה עושה את זה כיף, מעניין, חשוב. אז במובן הזה, תגיד, שינה לי את החיים, ביכולת להסתכל על זה בעומק אחר לגמרי. אבל לא שקודם אמרתי, עזוב, זה לא חשוב, זה לא משנה. גם קודם זה היה מסת חיי. זאת אומרת, המשקל של הזוגיות, של מערכת היחסים, של האישה, של הנישואים, קיבלו אצלך חשיבות הרבה יותר גבוהה, שאתה מבין בלימוד איזה המשכה של אור זה. זאת אומרת, ייחוד קודשה ברכוש חינטס. יש פה משהו מטורף. זה עצם זה, כן, גרם לך להסתכל. משהו מטורף שמאוד מתיישב במציאות, מתיישב על הלב, אני לא יודע איך, מתיישב על האינטואיציות שלנו. ואתה חווה את זה גם. כן. זה בחוויה. כן, עוד פעם, אני לא יודע אם אני להגיד, זה לא חוויה מיסטית. כן. שאני עושה משהו כאן ומתגלה איזה אור שמימי. זה כאן, זה הנשמה של זה, זה. כן. כן, ושוב, אני מרגיש שהרב גינזבורג חי ככה ומלמד ככה ונותן את הכלים להסתכל ככה למציאות. ושוב, זה נורא חשוב וזה גם נורא מתנה מאוד מאוד יקרה. בסוף כל בן אדם שאפשר לתת לו את זה, זה גן עדן. איזה טיפ היית נותן לזוגות שמאוד עזר לך? זאת אומרת, אתה אומר, יש את החשיבות, אז אני מניח, תקן אותי אם אני טוען, ללמוד את זה, ללמוד יותר על מערכות יחסים, כן, ככה זה כמו כל דבר בחיים. אני מאוד מחזיק זה גם אופי, אני בן אדם שמאמין בלימוד. כאילו ככה אני מאבד דברים ובונה דברים וככה. כאילו אם מישהו, מבחינתי, אם מישהו רוצה לכוון עצמו לחתונה, לפני חתונה, ולשב תלמד ספרים על חתונה. שייתן לך חשק, שייתן לך תיאבון, שייתן לך הסתכלות נכונה. יש טיפ שהוא, אני, כאילו קצת התגבש אצלי כשאנשים ביקשו ממני לתת להם סוג של הדרכה לנישואין, ואני לא מדריך חתני מקצועי, ולא למדתי את זה ולא עושה את זה, אבל יצא, כשאנשים ביקשו, אז יצא, קצת התגבש לי שבסוף, אני מדבר כעת לצד הגברי בסיפור. לפני כמה שנים היא ביקשה ממני מישהי של הקורסים של הדרכות קלות, קורסים מצוינים, מבוססים על הדברים של הרב גינזבורג. אישה מרשימה בפני עצמה, ביקשה שפעם אחת אני אבוא ואפגוש את הקבוצה שלה ואדבר על זה מהצד הגברי, ואז היא התנסח לי גם קצת, אני אתחיל מבדיחה, לא בדיחה, אבל משהו שבכל שבת 7 ברכות, מורי חמי, אבא של אשתי, שהוא אומר שאם רוצים להגיד כל הזוגיות על רגל אחת, זה שהתפקיד של האיש זה לשמח את אשתו, והתפקיד של האישה זה להשפיל את בעלה, והשיטה הכי טובה לעשות את זה, זה ששניהם ביחד יצחקו עליו. אז זה גם יהיה צחוק ושמחה וכיף, וגם ישפיל אותו, וזה הזוגיות המושלמת. עכשיו, לא כל האנשים מתחברים לזה במבט ראשון. אבל במובן מסוים זה הגדרה ממצה של האירוע. נשמע כמו עבודה רצינית מאוד לגבר. גבר שיעבוד. אבל המקום שבו שאני בעיקר מתייחס לזה, החלק של התפקיד של הגבר, שמח את אשתו. להשפיל את בעלה, זה בעזרת השם, זה אצלה במודעות טבעית. זה אתה צוחק, כאילו שזה...
במקום, כאילו, מה הבעיה להשפיל מישהו? אני לא אומר את זה בצחוק בכלל, אני אומר את זה במקום מאוד מאוד טוב. המאמר חז"ל, זכה עזר, לא זכה כנגדו, אחד מהיסודות של התורה, של הזוגיות, בכלל, של התורה, אבל כמו שהרב גינזבורג מסביר את זה, שזכה זה לא זכה בהגרלה. זה הזדכך. זה הזדכך. זיכוך. אז זכה עזר, לא זכה כנגדו, לטובתו, לזכך אותו. זאת אומרת, האישה, אשתך היא הבן אדם שהכי מוכן למסור את הנפש בשבילך. ואם אתה צריך לקבל כפה, היא מוכנה לתת לך את הכפה. לא כיף לתת כפות. אז זכה עזר, תסביר רגע את המשפט הזה. אם אתה מזוכח, אז אשתך תומכת בכל הדברים הטובים שלך. ואותם מקומות, אם אתה לא, אותם מקומות שאתה לא מזוכח, ואתה מלא אגו, ואתה תחכך עם המציאות, אז היא עוזרת לך לזכך את עצמך. הרבה פעמים מודעות טבעית, היא לא יושבת ומחשבנת מה הוא צריך. היא שם בשביל זה, וזה מזכך. שוב, כנגדו להילחם בו, להשפיל את האגו שלו. כן. וואו. אז זה, אוקיי, אז התחלת לספר את הסיפור עם אותה... לא, אז אני אומר ששם, כשאמרתי את זה שם בשיעור לנשים שמדריכות קלות... אז אמרת את זה. אמרתי, תמיד אני אומר את אותו דבר. אז זה עצבן אותם יותר ממה שזה מעצבן את הגברים. המלא צריך לקח 2.5 להגיד את זה בצורה שהיא מתיישבת וטובה. אבל אני חוזר רגע לצד הגברי. שגבר ירגיש שהתפקיד שלו הוא לשמח את אשתו, והוא ירגיש שזה דבר חשוב, והוא ירגיש שכשהוא משמח את אשתו, אז הוא משמח את השכינה, והוא ממתיק את הדינים, וזה שאשתו עצובה, זה כי יש דינים בעולם. ולשמח אותה זה להמתיק את הדינים, זה בעיניי פותח מבט אחר לגמרי לחיים, וגם להבין שזה אתגר, שזה לא פשוט. עבודה. זה עבודה אמיתית, לשמח מישהו, זה עבודה אמיתית, לשמח את אשתך זה עבודה אמיתית. נגיד, בסוף שוב, זה משליך על כל מערכת יחסים. איך אתה רואה ייעוץ, טיפול, שיחה עם חבר? אם ההנחה שאם מישהו נכנס לשיחה מסכן ויצא עם חיוך, זה הצלחה, עוד פעם, כי זה הצלחה בכל העולמות. כי זה מה שצריך, בסוף צריך לשמח את העולם. אז זה משהו מאוד מאוד גדול. זה דורש הדרכה, איך משמחים, במה משמחים. התורה אומרת שנקי אלה ביתו שנה אחת ושימח את אשתו אשר לקח. מה אחר כך? אחר כך גם צריך לשמח אותה. אני חושב שההדרכה מאוד מאוד חשובה, טיפ מאוד חשוב. הרב גינזבורג תמיד אומר שמי שלא שימח את אשתו בשנה הראשונה 24/7, כאילו 35 ימים, אז הוא צריך להשלים את השנה הזאת כל החיים. אז ההדרכה שהיא טובה גם אחרי, אבל יש משהו שבסוף זה סוג של תרגול. אני אתאר את זה בחוויה הכי פשוטה. שוב, אני חושב שצריך להגיד את זה לזוגות צעירים, ואז אחר כך החיים כבר נראים אחרת, אבל מי שלא עשה את זה בתור זוג צעיר, אז אולי צריך לעשות את זה אחר כך. ולהגיד לבחור, אתה הולך להתחתן, אתה תבוא הביתה, אשתך תהיה מסכנה. אתה צריך לשמח אותה. אתה תדבר איתה, ואתה תביא לה משהו טעים מהמטבח, ואתה תחמיא לה, ואתה תספר בדיחה, אתה תעמוד על הראש ותקשקש בזנב, עד שיתחייך, ואז אתה תלך למטבח להביא את הכוס קפה, שהרתחת והכנת לשניכם, תחזור בסלון, ואתה תראה שהיא מסכנה. כל מה שעשית נפל מיד. אתה צריך להתחיל מההתחלה. זה עוד פעם 4 שעות עבודה עד שהיא תחייך. ובשביל זה נקי אלה בתור שנה אחת, ואתה יכול להגיד, אז מה היא דיכאונית, מה אני יכול לעשות? והאמת היא שזה לא נכון. אתה עוד לא מספיק גבר מאומן, והיא לא מספיק מאמינה בך. בעצם היא מאתגרת אותך, נראה אותך משמח אותי. לא משהו מודע. זה משהו לא מודע. עמוק, כן. אבל משהו שאומר, החיים הם כבדים, ואתה רוצה להגיד שהחיים הם כלילים. בסוף גבר רוצה להגיד שהכל בסדר והכל עובד טוב, ואישה מרגישה את המציאות. היא חווה את המציאות. בתורה, הכללה של אדם ראשון זה בזיעת אפיך תאכל לחם. והכללה של האישה זה בעצב תלדי בנים. זה עליה, זה בתוכה, היא חווה את המציאות. היא לא מתייחסת למציאות בחוץ. היא המציאות עם כל הקשיים שלה. והגבר, זה מתבטא בכל דבר. בוא נצא לטיול עם הילדים. אז הגבר חושב, מה הבעיה? 10 דקות אנחנו בחוץ, ויהיה כזה כיף וזה, והיא אומרת, הם צריכים סוודרים, וצריכים לאכול, וזה, ומה יהיה מקרה ככה וככה, והיא צודקת, מצד אחד. מצד שני, גם הגבר צודק. כאילו, הטיול הוא כיף, הוא לא עבודה, כאילו... בסדר, הם צריכים להיפגש אחד עם השני. הוא צריך לשמח אותה, הוא צריך להרים אותה מהמציאות, אבל היא חובה את המציאות כבד, וכאילו הוא בא ואומר, את שקרן, נראה אותך משמח אותי, הכל קליל, זה לא קליל, זה כבד. אם תרים אותי, כל הכבוד. אבל אני אשק תפוחי אדמה.
אני לא יהיה לך חיים קלים. אבל אם עשית את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אז אתה מגיע למצב שבו אתה נכנס הביתה ואשתך מחייכת. לא בגלל שבאמת היה לה קשה והיה לה כבד, ונכנסת הביתה, באמת, יש קליל גם בעולם, לא הכל קשה. וזה בעיניי, כי אם אתה רוצה טיפ, זה בעיניי טיפ מאוד מאוד משמעותי. כן. מאוד משמעותי, לאיך בונים חיי נישואים. ועוד פעם, כאילו, כאן באמרנו לא לצאת מי מנצח את מי, כאן אתה חייב לנצח. כן. אתה חייב לנצח. אתה יכול לנצח. אל תאמין לסיפור. כן. כאילו בסוף היא לא רוצה לנצח, היא לא רוצה שגם אתה תרגיש שהכל כבד. כן. היא רוצה שאתה תנצח. כן. שהכל יהיה שמח, שהכל יהיה קליל. נשמע כמו יצר הרע. שהיצר הרע רוצה שאתה תנצח? כן. כאילו הוא מושך לעצבות, ואתה צריך להילחם איתו בשמחה, ובסוף זה אחד המולכים המובחרים, הוא רוצה לטובתך, הוא רוצה שתנצח את הניסיון. יפה, הברקה יפה. אז קודם כל, קצת נכון. איך אני יודע שזה קצת נכון? בגלל שכמעט יש אותם מילים על היצרה ועל האישה. זה בכללה, אבל באמת זה לא... זה לא... צריך הרבה ללמוד שם להבין שזה לא בדיוק כללה. השם אומר, הרבה עצבונך ועירונך, בעצם תלדי בנים, ולישך תשוקתך ומשול בך. ואחרי זה, כשקין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך, הלא אם תטיב סט, ואם לא תטיב לפתח חטאת רובץ, ואליך תשוקת, אני צריך לסתכל בפנים בדיוק את המילים, אבל מאוד קרוב כתוב שם. לפתח חטאת רובץ יש משהו שם עם יצר הרע. זה על היצר הרע. כן, לפתח חטאת רובץ, כן. זה על היצר הרע. כן, כן. אבל אליך תשוקתו, ואם, הלא אם תטיב סט, ואם לא תטיב לפתח חטאת רובץ, יש שם ביטוי ששוב, לא רוצה לצטט בלי להסתכל בפנים, אבל ביטוי מאוד דומה, שהוא משתוקק אליך, ואתה תמשול בו אם תרצה. עכשיו, זה לא להגיד שהאישה היא יצר רע. או אם אני אומר כזה דבר, אז אני אומר שכנראה יצר רע הוא לא כזה גרוע. השם ישמור. אבל זה לבוא ולהגיד... אבל יש אותו תפקיד של כנגדו, וכעזר. של כנגדו, ושל ליישב את זה במציאות, ושלאתגר. היצר רע בא ורוצה שתחטא. האישה רוצה שתבוא ותשמח את המציאות. כן. אבל ודאי שיש שם יצר רע במובן החיובי. כן, כתוב שכשרצו לבטל את היצר הרע, אז ראו שלא נולדים ילדים. היצר הרע הוא חלק מהמציאות שם, וזה גם, אגב, זה חלק מהסיבה שעוד פעם, שנישואין זה כזה וואו. בסוף, בשלומד טניה, אז הוא יודע שהתפקיד שלנו זה להיות בינוני של טניה, לא צדיק. כן. והבינוני זה אחד שיש לו, הוא עושה הרבה התקפיה, הוא לא עושה התהפך. נכון. יש לו יצר רע, הצדיק מסוגל להפוך את היצר רע לטוב, והבינוני לא. אבל יש לזה יוצא מן הכלל. בחיי נישואין, כל אחד מאיתנו אמור להיות צדיק. לקחת את היצר הרע ולהפוך אותו לטוב, וגם לעשות הרבה התהפכה. יהיה שם התהפכה? כאילו באיזשהו מקום כבר נוצר התהפכה? זה כבר נהיה חלק לגמרי, זה חייב להיות. בסוף, תקשורת זוגית, אם אני בינוני, אז זה אמור להיות שההנחה הבסיסית שהדבר הראשון שעולה לי להגיד, זה כנראה הדבר הלא נכון. להיכנס בה. וצריך לשנות את זה. אבל אני לא יכול לייצר תקשורת זוגית לא ספונטנית. אני בסוף חייב להרגיל את עצמי. נגיד זה אחרת, החיי נישואין הם לא התקפיה. הם מתהפך, הם כיף. אבל יש התקפיה. הרבי אומר לי... יש התקפיה בהתחלה. עד שאתה לומד את זה, לא? יש בסדר, אבל בסוף נהיה התהפכה, אתה אומר? גם בסוף, ואפילו לא רק בסוף. אתה בן אדם הולך להתחתן, הוא קורא באגרות קודש של הרבי, מה צריך לעשות, מה עושים, איך אתה יודע שזה זה? אז צריך להיות שיהיה השקפה חזון משותף על החיים, התאמה במה שרוצים, ומשיכת הלב. מה משיכת הלב? אתה בינוני, מה משיכת הלב? אם זה נכון בשכל, תלך על זה, תשבות, בסדר, לא בא לך, לא, מה אכפת לי שלא בא לך? התקף עם מצווה. תפילין אתה מניח רק אם יש לך משיכת הלב לתפילין, אתה בא ומניח אותם. אישה צריך משיכת הלב. גבר, כאילו, איש ואישה, שניהם צריכים משיכת הלב. זה לא הסיפור הרגיל. זה אומר שאתה אמור להיות צדיק, זאת מצווה, ואתה אמור שהמצווה הזאת בא לך עליה. מתחשק לך, אתה רוצה אותה. היא מדליקה אותך, אתה מתאהב בה. זה סיפור של צדיק, זה לא סיפור של בינוני. כן. וממילא זה מקום של, עוד פעם, זה מקום של לחיות את העולם הבא.
של לחיות את העתיד שלה, שיתגלה שכולם צדיקים. ואמך כולם צדיקים. כן. מעניין, אז אתה אומר שינוי הפרשנות של להבין שהגבר תפקידו לשמח את האישה. זה המיינדסט. כן. לחיי נישואים. כן. אהבתי. יופי. ותפקידה של האישה... תנסו את זה בבית. כן, תנסו את זה, חברים. זה... אתה יודע, היה לי... כשאמרתי את הדבר הזה על העץ הרע, שמעתי, אני לא זוכר ממי, לדעתי, מחילה אם אני טועה, אם זה היה עם הרב זמיר כהן, שהוא נתן איזה משל, עץ הרע, שאומר, כמו בסוכן מוסד, שהוא רוצה לבוא להתקבל, אז באים, עושים לו איזה רעיון, מבינים, אתה יודע, איזה היסטוריה יש לו, וככה, ובצבא, וביחידה המובחרת הזאת, וזה. טוב, נדבר איתך. שבועיים, אחר כך פתאום חוטפים אותו. לא הם. הוא לא יודע מה עשו. ערבים, או איזה מחבלים, ושמים אותו באיזה מרתף, ומתעללים בו, ומנסים להוציא ממנו, אנחנו יודעים שהיית במוסד, ומה היה שם, ואתה באיזה יחידות. והם כביכול מסמלים את היצר הרע, זאת אומרת, הם מתים שהוא יעבור את 3 ימים האלה, את כל ההתעללויות, שהוא לא יוציא מילה, והוא יעבור את הניסיון הזה. זאת אומרת, הם רוצים להוריד לו לזה, להגיד לו, עברת את הניסיון, וזהו, עכשיו אתה מתקבל אצלנו למוסד. זאת אומרת, זה משל שהוא נתן יצר הרע, שהוא רוצה שתחטא כביכול, אבל פנימיות מתוך שלוש מבל, בתוכו של הדבר הזה, הוא כן רוצה שתעבור את הניסיון הזה. זאת אומרת, דרך להסתכל על יצר הרע כעזר. הוא שם לי את הדבר הזה, אוקיי, מדהים, יש לי איזה מבחן לעבור עכשיו. אם אני עובר אותו, אני עולה שלב. אני לא יודע אם זה לדבר על זה בפומבי, בפודקאסט, אבל המשל שהזוהר כותב, אדמו"ר זקן ובתניא, הוא שונה מאיש מוסד. הוא מביא משל הזונה ובן המלך. אותו דבר, נכון? זה אותו דבר, אבל כאן זה יעזור לנו לחדד את ההבדל. מה ההבדל? המלך שלח את הזונה. לפתות את הבן שלו. והוא היה מת שהוא והוא רוצה שהבן שלו לא יתפתה. בדיוק. וגם היא רוצה שהוא לא יתפתה. נכון. היא רוצה לעשות את התפקיד שלה הכי טוב, והיא הכי תנסה. נכון. אבל היא גם רוצה להיכשל. כדי שיהיה מגיע לו. שיהיה נחת רוח למלך. נכון. שהבן עמד. בחיי נישואין, זה לא ככה. לא, אני לא הפוך, סתם על היצר הרע. אני כן רוצה להשוות. אוקיי. גם בסיפור של המוסד זה יותר דומה לאישה מאשר לניסיון. אוקיי. אם הוא יעמוד בניסיון, הם קיבלו אותו, הם רוצים שהוא יהיה חלק מהם. האישה רוצה לאתגר את האיש, כשהתוצאה זה לא שהוא יעמוד בניסיון, אלא שהוא יתחתן איתה, שהוא יפקוד אותה. זאת אומרת, ההצלחה תהיה שהוא, כאילו, ההצלחה האמיתית בסיפור הזה, זה שהבן מלך ייקח אותה ויתחתן איתה, יביא אותה לארמון. במשל של היצר הרע, של הזונה, היא עומדת מחוץ לארמון, רוצה להוציא אותו מהמלכות שלו, ואם הוא יעמוד, אז הוא יצא מלך, כמו כאן. הם מחזקים את האויבים, והוא יעמוד אז הוא יהיה במוסד. אבל בחיי נישואין, האתגר של להגיד, אם זה היה דומה ליצר הרע, אז זה היה צריך להיות, ויש סיפורים כאלה, שאתה בא הביתה, ואשתך לא כך שמחה, ואתה לא, אתה עומד בניסיון, אתה נשאר שמח, אתה הולך בית כנסת, מתוועד עם החברים שלך, והכל טוב, שהיא תסבול בבית. עמדת בניסיון, היא ניסתה להפיל אותך, ועמדת בניסיון. אבל לפי מה שאתה זה אומר, לא זוגיות. אתה פה חידוש. הפוך, כאן זה אמור להיות שאתה תשמח אותה. שורש נשמתי, זה החצי השני שלי. בדיוק, ושכאן הכל יתרומם ביחד. נכון. לא לבד. נכון. אז זה מאוד שונה. שוב, זה שונה אז ודומה, זה הרבה יותר משיחי. כן. אז אתה אומר, המשל עם הזונה, בעצם גם בפנימיות שלו עוד איזה חידוש, שהזונה בסוף רוצה גם שהוא ייקח אותה איתו למלכות? זה סיפור אחר, כן? זה לא הסיפור של היצר הרע הקלאסי. כן. אבל אם הייתי רוצה להגיד, בסוף, נגיד קצת, כאילו אני יכול להסתכל על הסיפור הזה ולהגיד, תעזוב, זה סיפור עצוב. כאילו, הבן מלך עמד בניסיון, ואפילו היא קיבלה שכר מהמלך, אז אולי הסיפור כבר לא כזה עצוב, אבל אני לא רוצה עולם שיש בו זונות. שיש אנשים שנמצאים במקום, כאילו, מגיע לכל אחת להיות נשואה, להיות מלכה, להיות נשואה לאיש שלה, לבנות את הארמון שלה. אני לא רוצה אף אחד בשוליים שעושה ניסיונות.
אני רוצה שהכל יהיה... טוב. לכתחילה, שהכל יהיה טוב, שהכל יהיה מתוק. אז מה? אז אני אומר, אני לא מספיק לי הסיפור הזה של הבן מלך. עמדו בניסיון, הכל טוב, אבל העולם לא מתוקן עדיין. אני רוצה להתהפכה. אני רוצה שהכל יעלה. בסדר, זה רק מחשבות בעקבות מה ששמעת. מעניין. אבל... ושם הוא נותן את המשל הזה למי שלא מכיר. הוא יכול לספר ליצר? את הסיפור? יכול לתת את הסיפור? זה הסיפור. היה מלך, היה שלח מלך. את הבן שלו, נכון? הוא שלח את הבן שלו, הוא רוצה להעמיד את הבן שלו בניסיון, כן, אמר לבגר לו. אותו, לחשל אותו, אמר לו, לראות לך. שהוא מתאים למלכות, והוא שולח מישהי לפתות אותו. והיא יודעת שזה רק ניסיון, היא לא רוצה להצליח. אבל היא חייבת לעשות את התפקיד שלה הכי טוב. הכי טוב. והיא מאוד שמחה כשהיא נכשלת. הוא אומר, גם הקליפות בעצם שמחות כשאתה מנצח אותן. ואם תדע שהן רק שליחות רק שליחות של השם, אז אתה גם תתייחס, יהיה לך כוח נפשי אחר. כן. בסוף זה הכל עובדים עליי, זה הכל רמאות. כן. הם לטובתי איפשהו. הם גם לטובתי, והם גם מציגים איזה מצג שווא, הוא באמת מצג שווא, והשם נתן להם את הרשות ואת הכוח לספר לי איזה סיפור לא אמיתי. אז שוב, בחיי ניסיון זה הסיפור האמיתי. האתגר שמציבים לי הוא לא אתגר של תעצום את העיניים, אין שום בעיה. לא, לא, הוא אתגר אמיתי. כאילו, זה וצריך לא לעמוד חרטא, בו, זה לא... כן, להמתיק אותו. כן, אתה צריך לעצום את העיניים במובן הזה שלא לעצום את העיניים, ולשמור על קור רוח. התפקיד שלה זה לשקף את המציאות, והתפקיד שלי זה להגיד שהכל יהיה בסדר. התפקיד שלי זה להראות אלוקות באיזשהו מקום. כן, עכשיו שוב, לא תמיד הגברים גברים, לא תמיד אנשים נשים, יש חילופי תפקידים, איש את רעהו יעזור לאחיו יאמר חזק, וכל אחד מכיר, שכל גבר מכיר שהוא מגיע הביתה חלש, ואשתו היא זאת שמעודדת אותו וממה אותו, ובזכות נשים צדקניות, ונותן את הביטחון, ואת נכון. האמונה, ואת השמחה, נכון, לגמרי. אבל בסוף, כתפקיד, זה התפקיד שלו, וגם הרבה פעמים זה, כשהיא תבוא אליו, זה עוד פעם, מה אתה מסכן? אתה אתמול אמרת שצריך להיות שמחים. נכון. אבל אתה אומר, התפקיד הרוחני, השורש הרוחני, זה שאנחנו משפיעים. זאת אומרת, החוכמה נותנת לה בינה. כאילו הגבר, הזכר, בתפקיד שלו, כביכול הוא המשפיע, כן. האישה לוקחת את הזרע, מאבדת אותו 9 חודשים, מוציאה, היא לוקחת את הקניות, היא עושה את העוגה. הוא מביא את זה, נכון? יש איזשהו כן, קוד. אבל ברגע שאתה אומר כאן משפיע ומקבל, זה כתוב ככה בחסידות, וזה נכון, אבל צריך להיות מאוד זהיר עם ההגדרה הזאת. למה? יש המשך מאמרים של הרבי הרש"ב, שאני מאוד מאוד אוהב אותו, הוא לא כל כך מוכר, כי פשוט המשך קצר כזה של כמה הרבי מלובביץ' לקח המון ממנו. ודאי, הוא הדור כאילו הוא כתב הרבה דברים ש... אבל יש מקום שהוא בעצם מסביר למה לא כתוב משפיע ומקבל. הוא אומר, אם משפיע ומקבל זה הביטוי המתאים לפרצופים, לספירות, אז במקום להגיד שזה זכר ונקבה, שזה איש ואישה, שיש ביניהם זיווג, אז תגיד משפיע ומקבל. בואו גם, הרבה יותר נקי, הרבה יותר משפיע ומקבל, מהותי כזה, איש ואישה, ישר אולי מכניס לאנשים כל מיני מחשבות מסוגים אחרים, ואתה אומר, כן, פשוט כי איש ואישה הם לא משפיע ומקבל, וגם הספירות הם לא משפיע ומקבל, איש ואישה הם משפיע ומשפיע. נכון, היא מקבלת על מנת להשפיע. אפילו בלי המילה על מנת. הוא אומר, כשאתה אומר, היא לוקחת את הזרע והיא עושה מנהלת, אבל כן, חצי מה-DNA זה ממנה, היא לא מקבלת. שניהם משפיעים לתוצר הסופי. אז במובן הזה, כשאני אומר שהאיש צריך לשמח את אשתו, אז הוא צריך להשפיע עליה. וכשאני אומר שהאישה צריכה להשפיע את בעלה, היא גם צריכה להשפיע לו. זה השפעה. זה גם השפעה. זה גם השפעה. מי שמכיר קצת את הסגנון של המשפיעים החב"דיים, אחד הנקודות, היום כמעט אין את זה, כי אנחנו דור חלש, אבל בדורות עבר הוא כך היה, ומי שקצת מכיר את זה, זה דבר נהדר, שמשפיע חב"די, זה אותו אחד שמסוגל להגיד לך את האמת בפרצוף. שמסוגל לרדת, לכסח לך את הצורה. לא כמו ה-GPT. לא כמו ה-GPT. וזה השפעה, זה נקרא משפיע. כן. זה לא, אז התפקידים כאן הם השפעה. בסוף, שוב, אני יכול להגיד את זה, אני יכול להגיד, אולי כן נגיד קצת המתקה. כשאומרים שהאישה צריכה להשפיל את בעלה, זה נשמע מאוד גרוע. אמרנו ששפלות זה נהדר, ועדיין נשמע גרוע. אני צריך להגיד, הוא צריך לשמח את אשתו, והיא צריכה לעצב את בעלה. אז לעצב זה גם ההפוך של לשמח, כי זה מלשון עצב.
אבל לעצב זה לא לעשות עצוב. זה לקחת משהו שהוא מאוד בלי, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא חומה. בכלל לקחת משהו שהוא מאוד אבסטרקטי ויולי, ואולי גם מבולבל ויורה בכל הכיוונים, ולעצב אותו בצורה הכי... מקד אותו. לתת לו מימוש הכי מדויק בעולם. וזה הרבה פעמים בצורה של... השפלה, כביכול. השפלה, לא במובן של השפלה רע, אלא... אתה מנסה לרוץ לכיוון לא נכון. תתאפס על עצמך. תהיה בכיוון הנכון. שוב, המילה לעצב לא סתם היא דומה לעצב, אבל לעצב זה... אני רואה בעצב... כל אחד צריך איזה מעצבת פנים בבית, שתעצב אותו. כן. אני רואה בעצב תלדי בנים, מלשון הבנים יעצבו אותך. או שאת תעצבי אותם. שאת תעצבי אותם. השפעה לשני הצדדים. נכון, נכון. וואו, מדהים. מדהים. יש... מה הדרכים שאנשים יכולים להגיע למכללה, לאלון הזה של הרב גינזבורג, איך פונים, יש עמוד אינסטגרם, פייסבוק, יוטיוב. אז קודם כל יש, אני old fashion, יש אתר, יש גם פייסבוק, לרב יש גם חשבון ב-X, שהוא כותב שם בעצמו, אז לא תמיד אפשר להבין מה כתוב שם, אבל אפשר לראות שיש כל הזמן זרימה של רעיונות חדשים. שוב, יש אתר, יש אתר בעברית ואתר באנגלית, ויש גם בעוד שפות, זה נקרא גל עיניי, האתר נקרא פנימי, אבל אם מישהו יחפש גל עיניי בגוגל, הוא יגיע גל עיניי בגוגל. גל עיניי, זה ששם אתם כותבים, מסכמים, זאת אומרת כל הדאטה. שעולים שם כל מיני דברים, יש אתר שנקרא מכון גל עיניי, זה לא אותו אתר. גל עיניי זה נקרא לזה יותר למי שרק מתחיל, וכל מיני מעניין אותו, משהו על החגים ומשהו על הנפש וככה. יש אתר שנקרא מכון גל עיניי, שזה כמו מחסן האחורי של החנות. יש שם פשוט אלפי שיעורים, גם בטקסט וגם באודיו, ומי שיש לו קצת חוש נכנס לשם לא יוצא, זה לטבוע. אוקיי. ותורת הנפש זה עולם בפני עצמו. עוד פעם, מי שחפש תורת הנפש בגוגל, נמצא מכללת תורת הנפש, תורת הנפש. מכללת תורת הנפש, שאתם יושבים בירושלים? יש לימודים בירושלים, בתל אביב. היו שנים שהיה בחיפה וברחובות, אני אפילו לא זוכר עכשיו איפה יש קבוצות, אני יותר מלמעלה עכשיו. ואיך זה עובד? ויש גם לימודים מקוונים. שזה באינטרנט, אונליין? כן, אפשר להצטרף או ללימודים החיים דרך בזום. במכללת הנפש יש משהו לעשות שהוא אונליין גם? אנשים מכל העולם? זאת אומרת, הם יכולים גם מקוונים. כן. אוקיי. גם בעברית, גם באנגלית. וזה קורס של שנה, שנתיים, כמה חודשים? כאילו איך זה עובד? יש הכל. זה לייב או שזה סרטונים מוכנים? הלימודים הם לייב. הלימודים הקבועים. אבל אפשר או להגיע, ואפשר להצטרף אליהם גם בזום, בלייב, וגם יש קורסים שכבר העבירו אותם ומצולמים, ואפשר להיכנס לעניינים גם לבד, אפשר... וזה פרוסס של שמישהו נגיד עכשיו, אוקיי, אני רוצה ללמוד ללכת למכללה וללמוד שנה א', שנה א', זה נקרא לזה בן אדם רוצה להכיר את היסודות, לעבוד עם עצמו, אמור שנה א' אמור להספיק לו. שזה שנה. להיכנס לטיפול זה 3 שנים. זה 3 שנים, ואחר כך... כשאתה אומר להיכנס לטיפול זה אני... לטפל. בעזרת השם, כן, יהיה לי את ה-certification, לטפל, יהיה לי את הידע ואת הכלים. כן. ושוב, יש אלון שבועי שנקרא נפלאות, נפלאות בעברית, wonders באנגלית, כל שבוע יוצא. קודם כל זה עושה את הרגשה שאנחנו מתכוונים למתן תורה, שהקדוש ברוך הוא לא הפסיק לדבר. שהוא עדיין מדבר, כל שבוע. דברים חדשים, דברים שלא שמעת עם אוזן מעולם. וזה דברים יפים ונהדרים ונפלאים. עוד פעם, זהירות זה ממכר, אבל... איפה מוצאים את זה? קודם כל... בגל עיניי זה נמצא או... זה גם עולה לגל עיניי, גם ברשימת תפוצה. קודם כל זה מודפס ומחולק. היום בארץ 13,000 עותקים. היום אנחנו אבל אונליין. אבל ודאי, אבל כן. אז זה עולה לגל עיניי. ב-PDF. כן. כנס רשימת תפוצה, להוריד את זה. כן. מדהים. ברוך השם. ברוך השם. תשמע, אשריך, עסק וברוך, כל הכבוד על כל העשייה ועל יש לך, אהבתי מאוד את החידושים שנתת פה, באמת. נתת לי גם להבין משהו במסע האישי שלי. גם על מערכת יחסים, גם על ביטול, גם על שפלות. ממש מעניין, ממש מעניין. אם אנחנו לא מוקצבים בזמן, אני יכול לדבר איתך כבר שבועיים עכשיו על ספירות, ואיך כן להגיד, ואיפה אני משתמש בגבורה, בתוך המערכת, כאילו, יש לי עוד הרבה בלפולים, אבל... בטח יהיה עוד הזדמנויות. כן, בעזרת השם. ואיזה כיף, איזה כיף שבאת אלינו, ובעזרת השם, מקווה שהכל יהיה לתועלת, ופגש בפרק הבא.
אמן. אמן, אמן, אמן. לחיים, אחי, איזה כיף. לחיים, לחיים.